ערב טוב לכולם. אני שמח מאוד מאוד להיות כאן היום בוואלי בלוס אנג'לס, בחזק. שמעתי הרבה דברים טובים מאוד על המקום פה. ברוך השם, שרק יגדל וייצאו מכאן הרבה צדיקים בעזרת השם. תראו לכם, יש חזקה. מי שמכוון לשם שמיים, הוא עושה מכל הלב, חייב שיצא מזה דברים טובים. לפעמים אתה גם משקיע מאמץ בדבר אחד, ונראה לך כאילו שעוד לא עובד, אבל בזכות המאמץ שעשית שם, הרווחת במקום אחר. להפסיד, ודאי אי אפשר להפסיד. אני עכשיו בא מדרשה שעשינו באנגלית באזור לבריאה שם, גם היה המון אנשים שם, לצערי, עזבתי שם באמצע, בגלל שהיו הרבה, אתם יודעים איך זה אחרי הדרשה, הרבה אנשים רוצים לדבר, איכשהו ברחנו, לכן גם התעכבנו. ברוך השם, המטרה היום רבותיי, אנחנו נמצאים ברגעים מאוד מאוד גורליים לעתידה של האומה הישראלית. לצערנו הרב, אני לא יודע אם זה לצערנו או למזלנו, תלוי איך מסתכלים על זה. בדרך הטבע אפשר להגיד לצערנו הרב, המדינה נפלה בידי אנשים שהם שונאי השם ושונאי התורה. כל מה שהם רוצים זה להרוס את התורה, את היהדות, למחוק את היהדות ולהפוך את ישראל למדינה אירופאית של גויים שונאי תורה. מצעדי תועבה, חילולי שבת, זה מה שמעניין אותם. היום הודיעו אלה מרץ שהחוק הראשון שהם יעלו בכנסת, אם הם ירכיבו ממשלה, שאסור החזרה בתשובה למי שמתחת לגיל 18, אם ההורים שלו לא נמצאים לידו. זאת אומרת, אם אני עכשיו אבוא לבחור בן 17 ויתן לו דיסק או ספר, תגיד לו, הנה תקרא, תתחזק, תראה את האמת, הם יכולים לעצור אותי. וזה שנים מאסר, הם רוצים שנים מאסר על זה. אבל מילא, אם הם היו עושים את אותו חוק לגבי הנוצרים המיסיונרים שכבר 20 שנה שודדים נפשות בארץ חופשי, לא רק שהם לא עושים חוק נגדם, הם עוזרים להם להכניס את הנצרות בכל מקום. אז איפה האמת? אם אתם סוברים שילד מתחת לגיל 18 אין לו מספיק שכל, אפשר להיות מניפולטור ולרמות אותו ולעבוד עליו ולהכניס אותו באיזה קאט, זה מה שמפחיד אתכם. אז למה בכתות אחרות אתם לא אומרים כלום? פשוט מאוד, אלה חיילים של השטן. לי יש דרשה אחת, חיילים של השטן נגד חיילי השם. העולם מחולק לשתי צדדים. שני צדדים. צד אחד, אלה שהקדוש ברוך הוא משתמש בהם בעולם לעשות טוב. והצד השני, אלה שהם ביד השטן, שתפקידם, שהשטן משתמש בהם לעשות רע. איך זה מוחלט? לפי הבחירה. אם אתה בוחר לעשות דברים טובים, אתה אוהב את השם, אוהב תורה, אתה עוזר, אתה תורם, אתה מתפלל, אתה מארגן שיעורים, מזמנים לך משמיים להיות חייל של הקדוש ברוך הוא, לעזור להוא ולהציל את זה ולהביא מישהו, וכל מיני דברים קורים טובים בזכותך. למה? כי אתה בצד של חיילי השם. וכתוב, מגלגלים זכות לידי זכאי. אם אתה זכאי בשמיים והשם, אתה מוצא חן בעיניו, הוא מגלגל לך כל הזמן בונוסים. כמו בעבודה. יש לך איזה אחד בעיר, בעירייה, אתה קבלן והוא אוהב אותך. כל עבודה שהעירייה צריכה, ישר מתקשר, רוץ מהר, תיקח את העבודה. למה? אתה מוצא חן בעיניו. ואם הוא שונא אותך, הוא דואג שגם אם תרצה את העבודה לא תקבל. הכל עניינים, אוקיי, אז אם אתה מוצא חן בעיני השם, אז הוא נותן לך כל הזמן להיות עסוק בדברים טובים, שהם לרוחו. ואם חס וחלילה אתה הפוך, הוא נותן אותך בידי השטן, השטן משתלט לך לחיים, ודרכך הורס את העולם. ואז אתה נהיה שמאלני, ואז אתה נלחם בבתי כנסת, ואז אתה הולך ועושה כל מיני צווים בבית משפט, ואתה נלחם בישיבות, ואתה פותח אתרים כדי לעודד אנשים, מה שנקרא, לחזור בשאלה.
למה? כי אתה חייל של השטן. לכן אנחנו, כל אדם יכול להסתכל על עצמו, לראות באיזה צד אני. האם בזכותי קורים דברים טובים בעולם, או שאני חס וחלילה צינור של השטן שהוא משתמש בי לעשות רע. וזה רואים מיד, אתה רואה כל הזמן. יש אנשים, זה, כל הזמן עסוקים בלבנות. אני יכול לבנות לך אפליקציה, ואני רוצה להפיץ ספרים, ואני רוצה להביא אנשים, ותגיד לי פה ואיך אפשר לעזור. כל הזמן עסוקים בלעשות את רצון השם, ויש את האחרים שהשם ירחם רק רע עושים כל היום. אז אנחנו לצערנו הרב היום נפלנו בידיים של הרשעים. הממשלה, בתוך הכנסת היום יושבים 120 אנשים, כמה מתוכם ימנים? רק שניים. זהו, כל השאר זה בלוף, אף אחד לא ימני. כולל לא נתניהו ולא הליכוד, זה סתם בלבולי מוח, זה לא נקרא ימין. בן גוריון הקומוניסט היה הרבה יותר ימני מהם. תסתכלו רעיונות שלו לפני 50 שנה על הערבים, איך הוא היה מדבר. ואז תבינו שהליכוד של היום הם מרץ של אז. וזו האמת, רק אנשים לא יודעים היסטוריה בגלל זה. תסתכל על בן גוריון שהוא היה קומוניסט, אנטי דת, מדברים איתו על המצב בארץ, על הקדוש ברוך הוא, האם אנחנו הגענו לארץ בזכות בורא עולם או שזה בזכותנו. והוא אומר, הכל בזכות בורא עולם. והוא קומוניסט. קומוניסטים הם המתנגדים של הדת. והוא בעצמו אמר, הכל מבורא עולם, אין שום דבר בלי בורא עולם, והערבים לא שייכים פה, ואין בכלל על מה לדבר איתם. מה הם בכלל עושים פה? זה שייך לנו. והוא עמד באום והחזיק תנ"ך. זה עוד ביבי לא עשה. הוא החזיק תנ"ך ואמר, הארץ שייכת לנו מבורא עולם שנתן את התורה. רק מזל, שהערבים לא היה להם שכל להגיד לו, סליחה, אדון בן גוריון, אם אתה כזה מאמין בתנ"ך, למה אתה לא חי לפי התורה? למה אתה אוכל שרצים? למה אתה מחלל שבת? אם הערבים היו קמים, אז היה נהיה בדיחה אחת גדולה. אבל הם לא ידעו לקום. אבל זה היה השמאלנים של פעם. הימנים של היום, היחידים שהם ימנים היום בכנסת, זה סמוטריץ' ובן גביר. זהו. אין אף ימני בכנסת. כל השאר זה בלוף אחד גדול. בנט זה רמאי גדול, וסער זה רמאי גדול. הם מוכנים לדרדר את המדינה לשאול תחתית מהשנאה שלהם לביבי. ריבונו של עולם, נכון, ביבי פגע בך, נכון, ביבי השפיל אותך, אבל זה המדינה פה. לא מדובר עכשיו ביזנס אישי שלך איתו. בעניינים האישיים שלך איתו, אל תחתן את הילדה שלך עם הבן שלו, בסדר. אם אפשר. אבל מה אתה רוצה לדרדר את המדינה לידיים של המחבלים? תראו מה זה מידות רעות. בן אדם מוכן להשמיד את העולם בשביל הגאווה שלו. אתם ראיתם את הרעיון? זה היום מוסר, אנחנו תכף נדבר על הדברים האלה בפרשה, אני אראה לכם איך הכל בתורה. אבל אתם ראיתם איך בנט עמד שבוע לפני הבחירות ואמר, אני בחיים לא יכול ללכת עם מרץ, עם השמאל, זה נגד האידיאולוגיה שלי. הנה, אני חותם. הנה, בשידור ישיר, אני חותם. בחיים אני לא יושב איתם. לא עבר שבוע, יושב עם המחבלים ועושה איתם ממשלה. מדהים. קודם כל, הוא לא ירא שמיים, הוא רשע גמור. הוא אפילו לא שומר שבת, אני אומר לך, אני מכיר, אני אומר לך, הוא רשע גמור. אוכל טרפות ולא שומר שבת ונוגע בנשים, ויש לו אידיאולוגיה של רפורמי גמור. הוא בעד מצעדי תועבה, הוא בעד לחתן גברים עם גברים. אדם ירא שמיים לא מחתן גבר עם גבר, נכון? אם בא בן אדם עם כיפה על הראש ואומר, להומוסקסואלים מגיע זכויות כמו כולם, הוא כופר בהשם. כי בתורה כתוב שדינם מוות בסקילה וקראת לנשמתם לעד ולעולמי עולמים. זאת אומרת, אין עונש יותר גרוע ממה שהם מקבלים מבורא עולם. אז אם אתה לא מסכים עם בורא עולם, ואתה לא מסכים שמגיע להם כזה עונש, לפחות תשתוק. אתה עם כיפה, אתה לא יכול עכשיו לבוא ולהגיד, בתורה כתוב שמגיע להם קראת לעד ולעולמי עולמים, ואתה בא אומר, מגיע להם זכויות, ואם אני ראש ממשלה, אני אקדם את כל המטרות שלהם. זה מראה שאתה כולך בלוף, הבנת? לכן הוא אף פעם לא היה דתי, וגם לא יהיה דתי, כי הוא חייל של השטן. וזאת שאיתו היא גם חילונית, והיא נגררת אחריו, למרות שהיא פחות גרועה ממנו. וסער, אתה רואה שבשביל לשרוף נתניהו מוכן שהמדינה תידרדר לשאול תחתית.
וכל שאר השמאלנים, אני כבר לא צריך לספר לך איך הם שונאים את עם ישראל ועוזרים למחבלים כבר 30-40 שנה. וזה המצב כרגע. אין לנו על מי לסמוך. אין ממשלה ואין לנו על מי לסמוך. הפוליטיקאים לא יובילו אותנו לשום דבר. היית חושב, אולי הצבא. הצבא. הנה, 40 שנה נלחמים בחיזבאללה ובחמאס ובג'יהאד. מי יכול להרים פה את היד ולהגיד שהישגנו נגדם הישג אחד? 40 שנה. הם עושים מאיתנו ליצנות, צחוק. הם מתגלגלים מצחוק מהטמטום שלנו. זרקנו עליהם אלפי פצצות, הורדנו להם בניינים ריקים, שולחים להם עזרות, תשלחו את כולם החוצה, עוד שם מפוצצים בניין ריק. ככה נלחמים ברוצחים צמאי דם? מורידים להם בניין? הרי הם כולם בנאים. הם מבסוטים, וואו, עכשיו היא עבודה לשנתיים. הם מקבלים 800 שקל ביום מהקטר וזה. אחלה בשבילם. עד עכשיו צריכים לבוא לבנות בישראל. עכשיו יש להם שם עבודה בלי סוף. שנתיים מראש פרנסה, והאיראנים וקטר וכל אלה ישלמו להם. זה לא מפריע להם שזה, הם מבסוטים. ככה נלחמים ברוצחים. שוברים להם בניינים ריקים. בדרך הטבע אפשר היה לגמור את הקונפליקט הזה בשעה. בשעה. אבל הסיבה שאנחנו לא יכולים לעשות את זה, בגלל שאין מנהיג עם אומץ. כולם פחדנים, מוגי לב. אם היה מנהיג עם אומץ, הוא היה גומר את הבעיה הזאת בתוך שעה. אבל רואים שמבורא עולם לא נותנים שהבעיה הזאת תיגמר. מנהיג היה אומר להם, רבותיי, מרגע זה והלאה נגמרו המשחקים. ברקטה הבאה שטיפול על ישראל, ברגע שזה יקרה, לא יישאר בניין אחד בעזה עומד. אחד. אני מוריד את כל עזה. גמרנו, הכל יהיה רחבה אחת. לא אכפת לי מהעולם ולא אכפת לי מכלום. ביום אחד נוריד עליכם מאות פצצות, את כל הבניינים נוריד. לא יישאר לכם בניין אחד, כולכם תגורו ברחובות. תנסו אותי, רקטה אחת. איך שנופלת רקטה, מוריד להם 30 בניינים בדקה. הם צועקים לעולם, מה? מוריד, מוריד, העולם משתגע, נאיים עליכם, סנקציות, נחרים אתכם. אז מה, כל העולם שונא אותנו גם ככה. זה לא משנה שום דבר, כולם רוצים בהשמדתנו. כל המדינות כמעט. כל המדינות נגדנו, אין איזה, היום גם ארצות הברית נגדנו, אתם רואים מה זה. אבל הקדוש ברוך הוא גורם שלא יהיה, לא תהיה הנהגה, ואף אחד לא ידע מה לעשות, וכולם מבולבלים, וכולם נבוכים, ואתם יודעים למה הפסיקה המלחמה? מי יודע למה הפסיקה המלחמה? שתי דברים קרו. ביידן התקשר לביבי, אמר לו, אנף, נתתי לכם 10 ימים, נגמר הסיפור. אבל רגע, ביבי לא עד כדי כך פרייר להיכנע לו תוך שעה. למה הוא נכנע תוך יום? נגמרו הטילים של כיפת הברזל. נגמר לנו התחמושת. כל טיל שאנחנו יורים על הרקטות שלהם, הם עושים רקטה ב-$100. לא, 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 רגע, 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 רקטה עולה להם $100. זה צינור. ממלאים אותו בחומר נפץ, צינור. $100 הם עושים את זה שם, בייצור עצמי. כמה עולה טיל של כיפת הברזל? $50,000. כמעט $180,000. $50,000 לטיל, והיינו צריכים כל יום במלחמה 1,000 כאלה לירות. חלק מפספסים, הם יורים לך עכשיו 1,000 רקטות ביום. זה 5,000 רקטות בשבוע הם ירו. אז אתה צריך, עכשיו חלק מהם נופל בים, אז לא מבזריזים על זה טיל. חלק נופל בשטחים פתוחים, חלק מתפוצץ בתוך עזה. אז בערך שליש ממה שהם יורים בא לכיוון ישראל. והשליש הזה, 90% מזה הכיפה מיירטת. בסוף נופל 10 מתוך שליש. זה לא הרבה יחסית. 20 טילים התפוצצו עלינו. הרגו 8 אנשים והכניסו את כל המדינה לפרנויה ולפאניקה. והרסו את הכלכלה וכולם בלחץ וכו'. כל טיל, הם זורקים עליך $100, אתה כדי להרוג את $100 האלה מבזבז $50,000. מי משלם את זה? אמריקה. מי? לא. משלמי המיסים. הערבים שחיים בארץ משלמים מיסים? כלום.
שום דבר הם לא משלמים. הם לא מקבלים, הם לא צריכים יותר בנייה, הם בונים מתי שהם רוצים, מגדילים, מוסיפים קומות. אף אחד מהם לא באו אליו לבלבל לו את המוח. עזבו אותם, אל תדליקו אותם. הם לא צריכים תופס ארבע. הכל מה שהם רוצים הם עושים. הם רוצים לבנות מסגד, הם בונים, הם לא באים לבקש, להגיש תוכניות, כלום. כל הגליל, הכל בנייה פיראטית. אין שם, הם לא כפופים לחוקי המדינה. הם לא צריכים צבא, הם לא צריכים שירות לאומי, הם לא משלמים מיסים, הם לא מקבלים רישיונות, ומה הדבר הכי כואב? הם חוטפים לנו את כל הבנות. כל הילדות התמימות האלה, חזק וברוך, כל הילדות התמימות, בנות 18, 17, הם מצדים אותם באינטרנט. לפני שבוע שלח לי איזה סטודנט מאוניברסיטת אריאל מכתב, יומיים לא ישנתי, מרוב כאב לב. אומר לי, תשמע כבוד הרב, אני באוניברסיטה פה, אתה יודע, יש פה הרבה ערבים. זאת באוניברסיטה אריאל. אריאל זה מקום שהם קוראים לזה התנחלות. הם נכנסים שם, לומדים, המדינה נותנת לכל סטודנט ערבי 104 אלף שקל מלגה. על חשבוננו הם לומדים. הם הרי לא משלמים מיסים, אז זה יוצא... אתם פעם שמעתם מישהו מתלונן על זה שמקבלים 100 אלף שקל כל סטודנט? רק על החרדים המסכנים, האברכים, שמקבלים 170 דולר לחודש, כל המדינה עליהם. ואלה מקבלים 104 אלף שקל מלגה, תבדקו את הנתונים במשרד החינוך, מילה לא מדברים נגדם. למה? המדינה נשלטת על ידי השמאל, על ידי הערב רב. והם עוזרים להם, הם מעוניינים שהם ישתלטו עלינו. ככה המציאות היום. מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. אומר לי הסטודנט הזה, שזכיתי להחזיר אותו בתשובה, בחור מבריק עם ראש על הכתפיים, אומר לי, מחלקים אותנו לזוגות. יש לך בכיתה סטודנטים ערבים. מחלקים אותנו בזוגות. אחד שואל, השני עונה. אחר כך הוא שואל, אתה עונה, אתה צריך להכין עבודה. אז אני אמרתי לו, וואלה, אתה כזה תחמן, איך אתה מדבר ואיך אתה ערמומי. אז הוא אומר לי, כן, בוא תראה, בוא תראה איך אני עם הבנות. מראה לו שמה עשרות של בנות יהודיות שהוא עושה בהם את הזממי, את המזימות שלו ומתרברב ואיך הולך עם זאת ועם זאת ולא זאת ולזאת נותן סמים ולהי ככה מתרברב לו, אומר לי הסטודנט, אומר לי הלב שלי נשבר, אני צריך לשבת עם הכלב הזה ולעשות איתו עבודה פה לאוניברסיטה והוא כל היום מתרברב לי איך הוא הולך עם בנות ישראל ומטמא אותם ומראה לי איזה מטומטמות הם, איך הן נופלות לו ביד. אחר כך אתה נזכר שכתוב בתורה, בניך ובנותיך נתונים לעם אחר, ומה כתוב שם? והיית משוגע ממראה עיניך. וזה בדיוק מה שקורה לנו, כי אני כבר נהייתי משוגע מלראות את זה. הכללה הזאת שיש בתורה היא אמיתית. אתה רואה ש 60 אלף בנות מישראל נפלו בידיים שלהם. אבל לא רק זה, רבותיי. תשמעו טוב, אני יש לי דרשה שהיא נקראת יהודי החמאס נגד גויי צה"ל. מי הבין את הכותרת? עוד פעם אני חוזר. יהודי החמאס נגד גויי צה"ל. זה המציאות היום. מי הבין? מה אני אומר פה? נשים יהודיות שהלכו עם ערבים ונולדו להם ילדים. יפה מאוד, פיקח, הבנת מהר. בואו תשמעו טוב טוב טוב. 60 אלף נשים מאז קום המדינה נפלו בידיים של הישמעאלים. חלק מהם עד היום חי, גדול מאוד, חי בכפרים. כל אחת מהם בממוצע מביאה 10 ילדים לעולם פלוס. עכשיו תשמעו טוב. הילדים האלה בבתי ספר מתעללים בהם. יהוד, יוקלב, יקלב. יהוד, יהוד, כל הזמן כללים אותו, כי בשבילם יהודי זה כללה יותר גרוע מלהגיד חזיר. אז הילד הזה אומר להם, אני לא יהוד, מה פתאום יהוד? אני פלסטיני, אתה לא, אתה בוגד, אתה כלב, אז מה הוא עושה? הוא כל החיים שלו עסוק בלהוכיח שהוא שונא יהודים לא פחות מהם, אז כולם מצטרפים לחמאס ולג'יהאד. מחבלי החמאס והג'יהאד, חלק ענק מהם הם יהודים לפי ההלכה. הם אלה שבאים ומפוצצים אותנו, חופרים לנו מנהרות. הם גדלו כערבים, כי האמא שלהם הלכה עם ישמעאלי, הכירה אותו בחיפה או בלוד או ברמלה, באיזה דיסקוטק.
והוא הביא לה קצת סמים, הביא אותה קצת לכפר, קנה לה מתנות שלהם, מרצדסים, הם עסוקים בבנייה, בפלאמינג, יש, הם לא משלמים, הם מלאים בכסף, נוסעים בפרארי בישראל, בנטלי, מרצדסים, אני ראיתי מסיבה שהם עושים, היה שם אולי 50 מכוניות שבקושי באלי מוצאים, בתוך ישראל, בנטלי, פרארי, הם מלאים בכסף, קבלנים גדולים, זה מייצר זכוכיות, זה מייצר סינורות, הם השתלטו על כל הארץ, הם לא פועלים. כבישים, הכל. קבלנים ענקיים הם. ואז מה שקורה, הם באות ליהודיות האלה, מנצלים את התמימות שלהם או שהם במצוקה, לוקחים אותם איתם לכפר, והיהודיות האלה מביאות להם 10 ילדים, והילדים הם נכנסים לארגוני טרור והורגים אותנו. שימו לב, התורה אמרה, מהרסייך ומחריבייך, ממך יצאו. זאת אומרת, מי הורג אותנו? יהודים. והצבא שלנו, חצי מהצבא שלנו גויים. חצי מהצבא לא יהודים. פשוט מאוד. הביאו לפני 25 שנה לארץ 1,000,000 אנשים מרוסיה ואוקראינה. הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה פרסמה 96% מהם אינם יהודים. זה לשכה של חילונים. לא אנחנו החרדים, החילונים מודים, מתוך 1,000,000 שהגיעו רק 40,000 יהודים לפי ההלכה היהודית. 960,000 גויים מזרע עמלק, שונאי ישראל, חלק מהם יש להם צלבי קרס קעקועים על הגוף, אנטישמים נוראים, תסתכלו בדפים שלהם איך מדברים על יהודים, תראו את ליברמן, לא צריך הרבה, הוא עוד נחשב יהודי. תראו איך הוא מדבר על, היד, על יהודים, על חרדים, להרוג את כולם מבחינתו. והם, הם, עכשיו כבר במדינה, נולדים להם ילדים, ילדים האלה הם צברים, והם לפי ההלכה גויים גמורים, והם מתגייסים לצבא. בצבא יש חיים של רוסים גויים, ומלא דרוזים גויים, בדואים גויים, ועוד כל מיני אחרים. פיליפינים וסודנים, יש כבר סודנים 20 שנה במדינה שהסתננו, ילדים נולדו להם, מוסלמים, והם כבר אזרחים ישראלים, והם מגייסים אותם לצבא כבר, כי יש להם אזרחות ישראלית. זאת אומרת, חצי מצהל גויים, חצי מהחמאס ומהג'יהאד יהודים. אתם חלמתם שיהיה כזה דבר? תגידו לי אתם. לפני 60 שנה, מי חלם כזה דבר? מי חלם? והגמרא מביאה עכשיו רשימה של דברים שיקרו לפני הסוף, לפני ביאת משיח. אחד מהם פני הדור כפני הכלב. דבר שני, החוצפה תסגה. אנשים אין להם סבלנות גרם אחד לשני. ביזיונות כל היום, כולם כללים את כולם, כולם מאיימים על כולם. איזה תגובות יש באינטרנט. אתה לא מאמין שאנשים מוצאים כאלה מילים מהפה. דבר נוסף, יראה חטא ימאסו. מי שפוחד לעשות עבירות, שהוא מקפיד על התורה, מאוס בעיני העם. אוף, עוד פעם הדתי הזה, אוף, החרדי הזה, נמסו החרדים האלה, שימותו, תחזרו לאושוויץ, היטלר לא גמר את העבודה. כל דקה משאירים כאלה הודעות באינטרנט. כל דקה. אין דקה במדינה שלא משמיעים סיסמאות של נאצים. במיוחד ליברמן ואנשיו. תראו את, את הקומרשן שלהם ברוסית. זעזע. מראים את היהודי ככה מכוער עם כובע, הוא שודד אתכם. הם בכלל גויים שבאו למדינה, הסתננו למדינה, קיבלו הטבות מאיתנו, ובסוף הם אומרים לך, חרדים הם אחריכם, הם הורסים אתכם, הם לוקחים לכם, הם לא משרתים, הם לא זה, ועוד יותר מציסים אותם, הם גם ככה מזרע עמלק, בתוך המדינה נהיה לנו גיס חמישי. זה לא נתפס. ממשיכה הגמרא ואומרת, חוכמת סופרים תסרח. מה זה? הכוונה הרבנים, החוכמה שלהם במקום שיעריצו אותה, כמו שהיה בכל הדורות, זה סירחון בעיני העם. תביא לו איזה הומו מפריס, וואו, איזה צייר אחד שמצייר איזה קו מטומטם ואיזה משולש, וואו, תראה איזה יופי. תביא לו עכשיו גאון הגאונים, הרב אלישי והרב עובדיה, אלפי ספרים בעל פה, חוכמה של עשרות שנים של לימוד, הוא יהיה מגעיל. תמתמו את כולם. הכל התהפך. נהפכו היוצרות. אין היום יותר זכר ונקבה בעולם.
מטשטשים את הדבר הזה. אין יותר ג'נדר, אין. אסור להגיד באפליקיישנים שאתה ממלא עכשיו, הורה אחד, הורה שתיים. אסור לכתוב אבא ואמא. בתי ספר וילדים, אבא ואבא של שבת עושים. מגיל חמש הורסים את הילדים שלך, אתה שולח את הילדים שלך לפאבליק סקול, בכוח הם ידאגו שהילד שלך יצא הומו. בכוח. לא מבטרים, זה מוסרים על זה נפש. להפוך את כל הילדים לסוטים. זה מה שקורה היום בארץ, רבותיי. אני לא מספר לכם סיפורים. גם פה. גם פה. זה מפה, הרעיונות מתחילים מפה. חוסיין אובמה העביר כל מיני חוקים מוזרים פה. אחד החוקים שהוא העביר, כל מי שרוצה לעשות ניתוח לשינוי מין, יוכל לעשות את זה על חשבון ממשלת ארצות הברית, אם הוא מתגייס לצבא האמריקאי. כל החולי נפש שרוצים להפך לנשים, התגייסו לצבא, 300 אלף דולר עולה הניתוח. ועוד כל הטיפולים וההורמונים, זה מאות אלפי דולרים. נכנסו לך אלפי סוטים, חולי נפש, לצבא, ואנחנו צריכים לשלם להם עליהם פה באמריקה, כדי שהם יהפכו מאיש לאישה. ובאותו דבר שעושים לך בארץ, אותו דבר, נופסים ילדים, מגיל קטן, תהיה מי שאתה, אתה רוצה להיות אישה, בסדר, נעזור לך. עושים כל מיני ארגונים להפוך ילדים חרדים לחילונים. ניתן לך מגורים, גם פה בניו יורק. הכל אנחנו עלינו. נשלם לך שכר דירה, הם מגייסים מיליארדים במטרה להפוך את הילדים האלה לחילונים כדי שיעברו לצד שלהם. מה שקורה היום בעולם אי אפשר להאמין. מישהו אמר לי, אם היית יודע מה יש בדארק אינטרנט, היית מבין שהעולם וחצי מהאנשים בעולם יהיו מפלצות שאי אפשר לדמיין. מסבירים איך לקרוא את הראש ואיך לקבור את הבן אדם ואיך שלא יתפסו אותך. שם מלמדים אותך דברים שאני הייתי ילד, מי חלם שיהיו כאלה דברים בעולם? מראים לך עכשיו סרטונים איך לקרוא לבן אדם את הראש, איך לקבור אותו, איך לעשות אותו, דברים שאי אפשר להאמין כזה דבר. היום יש לך סרטונים של נאצים עם הפנים, עם השם, יודעים איפה הם גרים, הם לא מחביאים ואומרים להרוג את היהודים, ואף אחד לא עושה שום דבר. חופש הביטוי. חוק הראשון של מרץ, מי שידבר עם ילד פחות מגיל 18 על הדת, עבר על חוקי המדינה, מעצר, אני לא זוכר, שנתיים, שלוש שנים מעצר. למה? אמרת לו על תורת ישראל. הבנתם מה זה ערב רב? אומר הזוהר הקדוש לפני 2000 שנה, באחרית הימים, ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. מי זה ערב רב? המצרים שמשה הוציא ממצרים על דעתו. לא התייעץ עם השם. אומר הזוהר, בכל דור ודור הם יעשו לנו את המוות. כל הצרות שיהיה לנו זה בא מהם. אבל בדור האחרון הם השתלטו על הכל. שימו לב, מי האויב הכי גדול של עם ישראל בהיסטוריה? שאף אחד לא עשה נזק ליהדות יותר ממנו. מי? יוון. היה יוון. הנוצרים. לא. היום יש גוף שהוא האויב הכי גדול של עם ישראל בהיסטוריה. 40 שנה... 40 שנה הם גמרו לנו את המדינה והרסו אותה מן היסוד. מי הם? הבג"ץ, יימח שמם. הבג"ץ. האויב הכי גדול של מדינת היהודים בהיסטוריה, שעשה את הנזק הכי גדול ליהדות במדינת היהודים, זה הבג"ץ. אין חוק שהם עשו שהוא לא נגד הדת. חמץ בפסח, בבתי חולים, גבר עם גבר, כל מיני דברים, נישואי תערובת, נישואי גאים, מצעדי תועבה, הכריחו אותנו להוריד את הגדר. עשו גדר שהמחבלים לא ייכנסו, תוריד את הגדר. כל הפסיקות שלהם מאז ומעולם, כולם נגד היהדות. עכשיו הם הוציאו חוק לפני כמה ימים, שאפילו חוקי היסוד של מדינת ישראל, מה שנקרא קונסטיטושן, לא חוקים שהם מעבירים בכנסת, חוקי יסוד, זאת אומרת שזה האמנה של המדינה, גם זה הם משתלטים על זה. הם עכשיו יתחילו להחליף את חוקי המדינה, למשל, חוק יסוד, יום השבת זה יום חופש במדינת ישראל. זה חוק יסוד. 70 שנה זה קיים. מאיר דיזינגוף, ראש עיריית תל אביב, כתב מכתב, אני מבקש מכולם לכבד את החוק הזה, הוא היה חילוני.
לא לפתוח עסקים בשבת זה נגד חוקי המדינה. עכשיו הם הולכים, הם יגידו, החוק הזה לא מתאים לנו, מוציאים. חוק היה במדינה, ישראל נחשבת מדינת היהודים, ויש עוד אנשים עם זכויות. הם עכשיו יחליפו, יגידו, ישראל מדינה כל אזרחי העולם. מי שרוצה לחיות פה מוזמן, יחליפו, נגמר, אין יותר מדינת ישראל. עכשיו, דבר נוסף, יגידו, עד עכשיו היה זכר ונקבה, זה נחשב משפחה. עכשיו אנחנו מבטלים את החוק הזה, מדינת ישראל תהיה חייבת לחתן גברים עם גברים, נשים עם נשים ואנשים עם כלבים. אנשים עם כלבים. והמדינה תהיה חייבת לעשות את זה. עד עכשיו צריכים לנסוע לקפריסין. אתה רוצה להתחתן עם החבר שלך? אתה צריך ללכת לקפריסין, אתה לא יכול להתחתן בארץ ולקבל זכויות. אתה הולך מתחתן בקפריסין, אתה חוזר כזוג נשוי. הבנתם? עכשיו הם רוצים לעשות את זה במדינה. עוד מעט יבטלו את הרבנות. יגידו, אין יותר רבנים, הם לא יכולים לגייר. חוק נוסף, הם יגידו שאוכל כשר זה כפייה. עוד מעט, רבותיי, תזכרו את ההרצאה הזאת, בעוד 10 שנים אתם תבינו שזה הכל פה נבואה. עוד מעט אתם תשמעו חוק שעומד לצאת. אני אומר לכם, תסתכלו ותראו אם צדקתי או לא, לצערי הרב, הלוואי שאני אהיה טועה. חוק שאסור בבית כנסת לשבת גברים לחוד ונשים לחוד. זה הדרת נשים. אם ניכנס לבית כנסת בכל שום בארץ והגברים ישבו קדימה ואנשים אחורה או הגברים פה ואנשים למעלה ולא יהיה ערבוב, כל אחד יושב איפה שבא לו, במקום יסגרו לך את הבית כנסת ויתנו לך כנס שלא תצא ממנו. כבר עכשיו הם עשו את זה כמה פעמים, רק זה עוד לא עוגן בחוק. זה מה שהבג"ץ עשה לפני שבוע. מרגע זה והלאה אנחנו השתלטנו על המדינה. זה לא מעניין אותנו הממשלה, הממשלה לא מעניין אותנו איזה חוקים הם יעבירו, גם לא מעניין אותנו מי יבחר. אנחנו השתלטנו על המדינה, מאפיה של 9 שופטים שמאלנים מושחתים, שונאי תורה, אנשים עם מוח מעוות, אין להם גרם של common sense, השתלטו לנו על המדינה. וזה היה כתוב בזוהר לפני 2000 שנה. באחרית הימים ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. כל החדשות הקודרות האלה, יש להם, ברוך השם, נקודת אור אחת. מה הגמרא אומרת לסיכום? ואין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. עכשיו, איפה כל הדברים האלה בתורה? בואו נראה. השבת. קראנו פרשת בעלותך. שבת הבאה אנחנו קוראים פרשת שלח, סיפור של המרגלים. פרשת בעלותך, פתאום קמים על משה רבנו, מה זה? נמאס לנו מהמן הזה. מן, הגמרא אומרת, אתה שם אותו בפה, עוצם את העיניים, אתה מדמיין סטייק, טעם של סטייק. אתה מדמיין סושי, טעם של סושי. אתה מדמיין לחם, טעם של לחם. כל מה שאתה רוצה לדמיין, זה מה שאתה מרגיש. אוכל רוחני. לא רק טעים, קל לעיכול, ולא מכביד לך על הקיבה שאתה אחרי שעה נרדם, והכי טוב, לא צריך שירותים. זה נמס בתוך הבטן. אין אקזיט, לא צריך לשבת בשירותים, לנקות את הגוף, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, 40 שנה, אתה לא צריך לשירותים. אין לך בעיה, אתה שותה מים, ואתה אוכל את המן, תענוג לא נורמלי. פתאום באים אלה, אומרים, רגע, נמאס לנו מהלחם הקלוקל הזה. זה נראה כמו פופקורן כזה. שמים את זה בפה, זה נמס. נמאס לנו! מה רוצים? רוצים בשר. זכרנו את הכישועים ואת החציר ואת הדגה ואת הבטיחים. מה זה השטיות האלה? אני לא מבין מה הולך פה. אתם הייתם באושוויץ, מחנה ריכוז. בועטים בכם ומכים בכם בשוטים מהבוקר עד הלילה. אתם בעבודת פרך, הורגים לכם את הילדים, מענים אתכם, הוציאו אתכם מהבתים שלכם. נהייתם עבדים עלובים. הם צועקים ותל שבתם אל השמיים מרוב שהם סובלים. לא עבר חודש, חודשיים, אומרים תחזיר אותנו לאושוויץ. מתגעגעים לסטייקים שאכלנו באושוויץ. מתגעגעים לדגים על האש. הנאצים הביאו לנו דגים על האש,
עם עגבנייה, עם כינוח, אבטיח, אולי קצת עם גבינה מלוכה. מה השטויות האלה? תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. היום כך את הנוכל הכי גדול בארץ, שהיה באיזה מחנה ריכוז. עכשיו עבר חודש, אומר, למה הוצאת אותי משם, הבאת אותי לפה? תחזיר אותי למחנה ריכוז, נתנו לי שם סטייקים, דגים על האש. מה יגידו לו? אתה צריך פסיכיאטר. שוגע, איזה דגים, איזה בשר. מה הולך פה? שאלתם את עצמכם מה הולך פה? עכשיו נלמד יסוד חשוב מאוד. כל מקום בתורה שכתוב העם, הכוונה לא עם ישראל. הערב רב המצרים שיצאו ממצרים. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, רד כי שיחת עמך, לא העם שלי. העם שאתה על דעתך הוצאת. הם עשו את עגל הזהב, ועשו להם עגל מסכה. רד כי שיחת עמך. או, והיו העם כמתעוננים. מי זה העם? הספסוף. מה רש"י כותב? הערב רב. זאת אומרת, מי בא בתלונות על הבשר? לא עם ישראל. אלה שבאמת היה להם אבטיחים וסטייקים, הם היו מצרים. הם לא היו במחנות הריכוז. הם ראו את כל הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל. אמרו, בואו נצטרף לעם הזה. מה, מצרים עבודה? השמידו לנו את מצרים. בואו לפחות נצטרף למנצחים. שומעים? אבל אחרי כמה ימים במדבר, פתאום הבינו שזה לא פיקניק כמו שהם חשבו. מה עכשיו מתגעגעים למצרים? באים למשה, מה זה? מה זה הדברים האלה? נמאס לנו. מתגעגעים לבשר ולאבטיחים. רק מה הבעיה? שכמו שבעגל הזהב הערב רב התחילו ובנו את העגל, ואז יהודים הצטרפו אליהם, גם כאן עם ישראל הצטרף אליהם. כי העולם הוא בנוי ממובילים ונגררים. נגררים. אני מכיר איזו קבוצה של בחורים, בישיבה שלהם לא הרשו וואטסאפ. הישיבה לא מרשה וואטסאפ. הם היה להם טלפון, אמנם קשר, אבל היה לו וואטסאפ. והם ביניהם כל הזמן מתקשרים, מקליטים, תבוא, נשחק כדורסל, ניפגש פה, ניפגש שם. בקיצור, אחד התלמידים נתפס שהביא את הטלפון לבית הספר. תמיד יש את אותו טיפש, שבגללו כולם ישלמו את המחיר. והם הבינו, הבחורים, שאסור להביא את הטלפון הזה לישיבה, כי אם יתפסו אותנו, יזרקו אותנו מהישיבה, זה לא צחוק. אחד מהם הביא את הטלפון, והמשגיח תפס אותו. ועכשיו המשגיח לקח לו את הטלפון, והוא הסתכל כל מי שבקבוצה. כמה היו? 13 ילדים. בסוף זרקו רק ילד אחד. ילד אחד זרקו. אמרו לי, אתה יכול לדבר איתם? למה רק את הילד הזה זרקו? בהתחלה חשבתי, כל הילדים היו אשכנזים, רק הילד הזה ספרדי, ויש גזענות בישיבות. הרבה ישיבות שונאות ספרדים, לצערנו הרב, זה אחד הסיבות לכל האסונות שיש לנו. הגזענות המטומטמת הזאת. חשבתי לעצמי, אולי הם גזענים. פניתי למשגיח. הוא הראשון. אמרתי למשגיח, תגיד, תפסתם 13 ילדים שהיה להם וואטסאפ. למה העפתם רק את הילד הפלוני הזה? מה הוא ענה לי? אומר לי, אני אגיד לך למה. כולם פשעו בדיוק באותה מידה. אבל אחרי ישיבה שהיה עם המנהל ועם הראש ישיבה, החלטנו רק אותו להעיף. למה? כי הוא לידר, וכולם נגררים אחריו. הוא קריזמטי, חכם, יש לו השפעה על הציבור. לא רוצים אחד כזה פה. הוא מהווה לנו אופוזיציה. הילדים נגררים אחריו, כי הוא מנהיג. אמרתי לו, זה הסיבה שאתה זורק ילד למוות, שימות, שהנשמה שלו תושמד בגלל שהוא קריזמטי ולידר, במקום להתמודד עם הבעיה? בסוף, ברוך השם, הילד הזה רק הרוויח. הוא נסע לישיבה אחרת, מקום רחוק, גדל שם, פרח, יצא רק לטובה. אדרבה, כשבח הוא היה לו תוכנית להעלות אותו במדרגה. אבל הם לא ידעו את זה. הם זרקו אותו למות. למה? הוא עושה להם קצת עבודה. היום קשה למצוא מחנכים. היום יש מורים.
מה זה מורה? כמו באוניברסיטה, בא, מעביר את השיעור והולך. לא מעניין אותו מי אתה, מה אתה, תעבור, תיכשל, תמות מצידו. לא מעניין אותו מי אתה. הוא מעביר את השיעור שלו, סוגר את המחשב והולך. ישיבה זה לא ככה. ישיבה, הילד, הוא צריך להיות יותר מבן שלך. יש לילד בעיות אישיות, אתה לא יכול לעשות ללמד אותו עכשיו גמרא, משנה, ולהתעלם מהצרות שיש לו. יש לו בעיה עם האבא, חייב לקרוא לו, לדבר, לראות איך אפשר לעזור לו. לפעמים גם בהפסקה צריך לקחת אותו, לאכול אותו איזה פיצה, לחבק אותו, להזמין אותו אליך לשבת. ישיבה זה בית חולים לנשמות. זה לא בבית חולים שיש חולה קשה, לא מוצאים את המיטה שלו לרחוב. זה עושים באיראן. זה אמר לי דוקטור אחד פרסי, שזכיתי להחזיר אותו בתשובה, אומר לי, אתה יודע שבאיראן אם יש חולה שיעלה הרבה כסף ואין לו כסף לשלם וזה מקרה מסובך, לוקחים אותו עם המיטה וזורקים אותו לרחוב. בלי בושה בכלל, לך, אנחנו לא משלמים עליך. אין לנו, לך תמות. זה נגד החוק, אי אפשר לעשות את זה בארצות הברית או בישראל. חייבים לטפל בחולה. תאר לך עכשיו שיש חולה עם בעיה קצת מסובכת, זורקים אותו מהבית חולים למות. בישיבה שזה בית חולים לנשמות, על אחת כמה וכמה שאתה מוציא ילד, אז אתה צריך לקחת בחשבון שכל מה שיהיה איתו אתה אחראי. אני אתן לכם דוגמה למה אני מתכוון. פעם בפורת יוסף, הרב בן ציון אבא שאול, היה ראש ישיבה, בא אליו אחד המלמדים, אומר לו הילד זה וזה, עלה לי עד לכאן. הגיעו מים עד נפש. אני לא יכול יותר ללמד שהוא בכיתה. בבקשה, כבוד הרב, תעיף אותו מהישיבה. הוא מפריע. מפריע בשיעורים, זורק מילים. הוא פוגע לנו בכיתה. תעיף אותו בבקשה מהישיבה. אי אפשר להשאיר אותו פה. גמרנו. enough is enough. אומר לו הרב בן ציון, תשמע, זה לא פשוט לזרוק ילד לרחוב, זה גזר דין מוות. הילד הזה יכול לצאת איזה חילוני, פושע, שונא דעת, בסוף יהיה אביגדור ליברמן. הוא השתמש בדוגמאות אחרות, יוסי שריד, כל הרשעים של אז. אומר לו, כבוד הרב, אבל הוא מפריע לשאר התלמידים. אלה, היה רק יושב ולא עושה כלום, אבל לא מפריע לאחרים, אבל הוא פוגע לנו באחרים. אמר לו הרב בן ציון, אין בעיה. אתה רוצה שאני יזרוק אותו מהישיבה, תביא לי רגע את העת. התחיל לכתוב, נגיד שלמלמד קראו, סתם אני ממציא שם, שמעון כהן. אני, שמעון כהן, לוקח על עצמי אחריות מלאה על הילד פלוני, שמרגע זה והלאה שאנחנו זורקים אותו מהישיבה, כל העבירות שהוא יעשה כתוצאה מכך שהוא לא בישיבה, אני אחראי על הכל, על השבתות שהוא יחלל, על הגויה שהוא יתחתן איתה, על הטרפות שהוא יאכל, על האינטרנט שעוד מעט הוא יגלה ויהפוך למפלצת, הכל עליי. תחתום, והוא יוצא מהישיבה עוד דקה. המלמד החזיק את המכתב, אמר לו, אני לא יכול לחתום על כזה, אומר לו, זה בדיוק מה שיקרה, מה חשבת? אתה רוצה חיים קלים, נכון? להעיף את הילד? ברגע שאתה מעיף אותו, גמרת עליו. זהו, זה לאן הוא ילך? או לישיבה של מסוממים, או לישיבה של אנשים שהראש שלהם לא עובד, מתעוררים ב-12, או לבית ספר חילוני, השפן קיבל נזלת. זה מה שיצא ממנו. מה אתה חושב, זה צחוק? תחתום, והוא יוצא. אומר, אני לא יכול לחתום על כזה דבר. מה, אני אחראי על כל המעשים שלו? אומר לו, בטח, מה חשבת? בשמיים ייתנו לך הנחה? מלמד צריך למסור נפש על הילד, לא רק להעביר לו את הגמרא וללכת, אין כזה דבר. עדיף שהילד הזה יהיה בריא בנפשו ולא ידע גמרא ולא ידע משנה, אבל יהיה בריא בנפשו ויהיה שמח וטוב לב, מאשר הוא יהיה בקיא בגמרות ויהיה לו שריטות, שאחר כך זה, הוא יתעוות לגמרי, כמו שקרה להרבה ילדים. בקיצור, רבותיי, זה לא צחוק. אז מה אני אומר? אז אני אומר, אנחנו עכשיו נמצאים במצב הקריטי הזה שהקדוש ברוך הוא אמר לנו, כל האלילים שלכם, כולם, אני מנפץ אותם אחד אחד. א', מנפץ את הממשלה, אין ממשלה. ראש ממשלה, כלום, בובה, מנפץ אותו. ארצות הברית, איתנו, תומכים בנו, מעיף את טראמפ,
מכניס את סליפי ג'ו וכל שאר הערבים שאיתו, הדמוקרטים, שונאי ישראל, אין יותר אמריקה. הצבא הישראלי, כוחי ועוצם ידי, צבא הכי גדול במזרח התיכון, מלא במרגלים, בהייטק, ואנחנו ונראה להם ונלמד אותם ונשמיד אותם, הם עוד יראו, עשינו להם נזק בשבוע מה שלא עשינו להם במלחמה הקודמת ב-60 יום, הכל בלבולי מוח. הכל שקרים, אני יודע מבפנים, אני מכיר כמה גנרלים רציניים, הכל בלבולי מוח, סתם מפציצים בניינים ריקים, עושים הרבה רעש וצלצולים, שום דבר לא נוגעים להם במערות, הם בנו את המערות בטון עמוק בתוך האדמה, הפצצות לא מגיעות לשם. הם יושבים בפנים, שחקים שש בש, צוחים, נגנים חומוס, וצוחקים על העם המטומטם הגדול ביותר בעולם, שזה הישראלים. שזורקים עזרה, בעוד שעה נפציץ לכם את הבניין, בבקשה תלכו, שבטעות לא תמותו. שמעתם כזה דבר? למה? כי הקדוש ברוך הוא חתך לנו את הכנפיים. יכולנו להיות ציפור נפלאה, נשר. חתך לנו את הכנפיים. כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, כן? נשים לך רמטכ"ל גנץ, שתי משפטים בעברית הוא לא יכול להגיד. אחד האנשים הטיפשים בכדור הארץ, הוא המפקד של צה"ל, ראיתם בבחירות, עשו אוסף של מה שהוא מדבר, הוא לא יודע אם הוא מדבר, הוא לא זוכר, כמו סליפי ג'ו, הוא לא זוכר איפה הוא נמצא. קורא לזאת יונית, לזאת מיכל, הם מתקנים אותו, הוא לא יודע מה הוא אמר, מה הוא מדבר, הוא בא לדבר נגד ביבי, הוא מדבר בעד ביבי, מבולבל. זה המפקד של הצבא. הקדוש ברוך הוא מראה לך, כל אביגדור ליברמן, שם אותו שר ביטחון, ראית מניעה. בנט, אני בחיים לא אלך עם מרץ. אחרי דקה, עכשיו יש לבנט, יש טייס קרב דתי, לא זוכר את השם שלו. כהנה? טייס קרב, כיפה סרוגה, אמור להיות מלח הארץ. גם פייטר, גם גאון, לא, אי אפשר להיות טייס קרב אם אתה טמבל. אמור להיות חכם, אידיאולוגיה דתי-לאומי שהם אמורים להיות כמו סמוטריץ' ימני. איך אפשר ללכת עם מרץ? זה, הוא אומר, הם אויבי ישראל. היום אני אראה לכם וידאו, הם אויבי ישראל. הם מציעים בהאג לשפוט אנשים כמוני, טייסי קרב על פשעי מלחמה. אני יכול לשבת איתם באותה ממשלה? לא עוברים שבוע, יושב איתם באותה ממשלה. אלה הליצנים ששולטים בנו. אומר לך הקדוש ברוך הוא, עבדים משלו בנו, פורק אין מידם, ליצנים, אנשים חסרי שכל, אנשים שלא יודעים לקרוא דף ברמב״ם, שולטים במדינה. ביבי, שהוא לא אדם טיפש, למד, יש לו תוארים, למד באוניברסיטה יוקרתית, יש לו, הוא אדם משכיל, דף ברמב״ם הוא לא יודע לקרוא. אני מתחייב בנפשי על זה, תביא לי אותו, אני נותן לו דף ברמב״ם, 20 טעויות מינימום על כל דף. לקרוא הוא לא יודע. בחיים שלו למד דף גמרא. אף אחד מהליצנים האלה לא יודעים לפתוח גמרא. תשאל אותם איזה צד זה רשי, איזה צד זה רמב״ם, איזה צד זה תוספות. איזה צד רשי, איזה צד תוספות הם לא יודעים. תגיד לו איפה מוצאים הגאות על הגמרא? כלום, אני לא יודע על מה אתה מדבר. תשאל חלק מהם, תשאל את אביגדור ליברמן, תגיד לי מה זה שולחן ערוך? הוא יגיד לך ספר בישול? תגיד לו, באיזה שפה, רוסית או עברית? הוא לא יודע מה זה שולחן, הם לא יודעים כלום. שתי הלכות הם לא יודעים, רבותיי. הפוליטיקאים האלה הם בורים ועמי ארצות. שופטים בבגט, לפי ההלכה, שולחן ערוך, הם בורים ועמי ארצות. הם לא מצטרפים למניין. לא מצטרפים למניין. בורים ועמי ארצות, אפיקורסים גמורים. אלה משלו לנו במדינה. זאת אומרת, בטחת במדינה דמוקרטית, התפוצץ לך בפרצוף. בטחת בערביי ישראל שאפשר דו-קיום, ראית שאין שום הבדל בינם לבין החמאס, יצאו עליך, 10,000 הלכו בלוד, התפחל יהוד, וזה בדם ובאש, נשחרר את פלסטין. כלב שכמוך, אתה כבר דור שלישי פה, נולדת בלוד, ברמלה, נתנו לך אוניברסיטה, נהיית דוקטור, יש לך עסקים, אנחנו מפרנסים אותך, אתה קם עלינו עם סכינים, ודאי. מה חשבת, משהו השתנה שם? שום דבר לא השתנה ושום דבר לא ישתנה לעולם. כי הגמרא אמרה לך, ביום שנולד ישמעאל, הזוהר אומר, אוי לו לישראל על היום שבו נימול ישמעאל. ביום שישמעאל נימול,
אין, אתה לא יכול להתפטר מהם עד ביאת משיח. הם ישבו לך כעצם בגרון בתוך הארץ, סרטן שכבר שלח גרורות לכל הגוף, הם בחיפה, ביפו, בלוד, ברמלה, באקו, ועוד בדרום, כל באר שבע, כל האזורים של הבדואים, חצי מדינה מלאה בסרטן, שונאי ישראל, נאצים, שמייחלים ליום שהם ישחטו אותנו, ומה שיפה אצלהם, הם לא כמו האירופאים האנטישמים, הם אומרים לך את זה בפנים, ביום שאנחנו נשתלט על המדינה, נשחט את כולכם. הם לא מחביאים את זה. ועכשיו הכל התפוצץ, ולא תאמינו מה קרה. עשרות רבות של נשים שחיות עם ערבים ברחו להם. בגלל מה שקרה עכשיו. פתאום קלטו, אומרים, בוא, אנחנו חיים עם האנשים שרוצים לשחוט את ההורים שלי. הבעל הזה שלי מתכנן ליום שיבוא וישחוט את האחים והאחיות שלי. ברחו להם. ואני הוצאתי סרט, חרם טוטלי על הישמעאלים הכפויי טובה. לא יודע אם ראיתם אותו. זה רץ חזק בכל המקומות בארץ. אחד לא נכנס לחנויות שלהם. אחד לא נכנס. לא למוסכים, לא למסעדות. הם משתגעים, הם לא מאמינים. הם אומרים, תחזרו! בואו נבנה, נבנה מחדש. זה כמו שעכשיו היטלר ואייכמן אומרים לך, בואו נשמע, הרגנו את אבא שלך, הרגנו את הדודים שלך, תחזור, בואו נעשה ביזנס ביחד. מי יעשה כזה דבר? אז גם זה התנפץ לנו. אז עכשיו צבא אין לנו. גם משטרה, חשבנו, יהיה לנו משטרה. פתאום מה רואים? המשטרה עם מי שיתפה פעולה? עם היהודים בלוד או עם הערבים של לוד? הערבים. המשטרה עבדה בשביל הערבים. לא הבנתי מה קורה פה. אני בדרך כלל אוהב כל דבר לחקור לעומק. אני פתאום שומע שמשטרת לוד שהותקפה, שרפו שם את הבניין, זרקו שם אש, ממשטרת לוד שהותקפה, מה קיבלו? קיבלו עכשיו הוראה ללכת לכל היהודים בלוד שיש להם אקדחים ברישיון להגנה עצמית ולקחת מהם את האקדחים. וכל הכנופיות והערבים שם שלכולם יש נשק לא חוקי, לא לגעת להם בנשק. אמרתי, מה הולך פה? זה לא יכול להיות. מה, זה כבר מוגזם? עזוב כבר שמאלנים. אבל המשטרה גם שמאלנים, איך זה ייתכן? שוטרים זה עמך, לא? אז אמרתי, ריבונו של עולם, מה כאן קורה פה? אני לא מצליח להבין. פתאום נזכרתי שיש לי בעל תשובה אחד שהיה שוטר במשטרת לוד. אמרתי, וואו, הוא סיפר לי סיפורים שהוא היה הולך למערבים בלילה וזה. אמרתי לו, תגיד, אתה יכול להסביר לי מה הולך שם בלוד עם המשטרה? מה, המשטרה הם אויבי המדינה, או שהמשטרה הם אויבי הערבים שעושים פרעות? מה הולך פה? אומר לי, תמים אתה. אומר לי, כל המשטרה מקבלת משכורת מהסוחרי סמים בלוד. יש ראשי כנופיות שם, הם שולטים בכל שוק הסמים בארץ, הם הורגים לנו את הילדים, מפיצים סמים בלי סוף שהם מייבים מעזה, ממצרים, מלבנון, מציפים את הארץ בסמים. וכל השוטרים מקבלים מהם בוכתות של כסף לסגור את העיניים. השוטרים עוזרים, השוטרים יודעים שיש להם נשק, הם עוזרים להם, גם שכבר תופסים אותם, השוטרים מעלימים ראיות. אומר לי, הם עובדים בשבילם. אמרתי לו, אתה רציני? אומר, אמנם לא כולם, אבל חלק גדול מאוד מהשוטרים, חלק מהם כבר תפסו בעבר. הם עובדים בשבילם, כמו במקסיקו. הקרטל השתלט על המדינה, המשטרה והכולם והנשיא, כולם מקבלים הוראות מהקרטל. זה מה שקורה לנו במדינה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הוריד אותנו על הברכיים. לא נשאר לנו כוחי ועוצם ידי אחד. לא פוליטיקאים, לא צבא, לא משטרה, לא מערכת חינוך, מגפת סמים, גירושים כמעט בלי סוף. הכל מתמוטט. כלום לא נשאר. מה נשאר? אין לנו על מי לספור אלא. זה מה שהשם עשה. לא אמריקה, לא האום, לא העולם. אין לך ידיד אחד. עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. מה פירוש הפסוק הזה, אין עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב? מי יכול להגיד לי? מה פירוש המשפט הזה? עם לבדד ישכון זה עם ישראל, זה ברור, נכון? מה זה הוא בגויים לא התחשב?
זאת אומרת שעם ישראל לא יתחשב בגויים או במה שהם רוצים ואומרים, או שאנחנו לא נתחשב לכלום בעיני הגויים. שהגויים יסתכלו עלינו כמו כלבים, כמו באיראן, אמר לי איזה פרסי אחד, אומר לי, אתה יודע מה הולך באיראן? אומר לי, לפני שאני באתי לאמריקה, אתה בא לחנות של מוסלמי אדוק, אתה נותן לו שטר, הוא רואה אותך יהודי עם כיפה, אתה נותן לו שטר לקנות ממנו משהו, אומר לך, שים את השטר על השולחן, הוא לא רוצה לקחת לך את זה מהיד, כי הוא מסתכל עליך, אתה תמה, הוא לא רוצה מהיד שלך לקבל את הכסף, שים על השולחן. ככה הוא אומר, הבנתם איזה עולם? הצמאים הכי גדולים בעולם, הצמאים הכי גדולים, שכתוב על ישמעאל, פרא אדם ידו והכל ויד כל בו, לאנשים הכי קדושים בעולם, אומר, אני לא רוצה לגעת ביד שלך, שים את הכסף על השולחן. והוא עוד צריך אותך כקליאט, לא אכפת לו שתצא מהחנות. הוא לא רוצה לקחת את הכסף מהיד שלך, שימו לב, הקדוש ברוך הוא גם עשה לנו ככה עם הנאצים. אנחנו היינו עסוקים בלהתחתן עם הגרמנים ולהיות כמותם, שינו את הסידור במקום ירושלים לברלין, כל הבתי כנסת בגרמניה נהיו רפורמים, כולם. אתם יודעים, הרב בן פורת שיחיה, הוא המומחה הכי גדול להיסטוריה יהודית, אין אחד שיודע יותר ממנו, אין. זה אנציקלופדיה של מידע. הוא אמר לי, אנחנו כל הזמן עושים סמינרים ביחד, הוא אמר לי בשולחן, אמר לי, אתה ידעת שכל ה-1,300 בתי כנסת ששרפו בליל הבדולח, כולם היו רפורמים, לא היה אחד שם אורתודוקסי. קיבלתי אלם. אמרתי לו, מה? כל ה-1,300 בתי כנסת? מה, לא היה אורתודוקסי? צוחק עליי. אומר לי, תמים שכמוך. לא היה אורתודוקסים בגרמניה. כולם רפורמים. כולם מחללי שבת. 80% נשואים לגויות, מנדלסון, מי זה מנדלסון? הבנים שלו כבר, זה לפני 220 שנה, כולם התחתנו עם גויות, משה מנדלסון, מוזס מנדלסון, זה התחלת תנועת ההשכלה. 150 שנה בגרמניה כולם מתחתנים כמעט עם גויים, כולם אויבי היהדות, כולם, אז לא היה הומואים ודברים כאלה, זה עדיין היה בושה גם לחילונים. היום כבר העולם לגמרי נהרס, אבל אז זה פשוט היה. במקום ירושלים שינו בסידור לברלין. אהיה יהודי בביתך וגוי בצאתך. נלחמו על אמנציפציה שהיהודים ייכנסו לכל האוניברסיטה. וכולם רפורמים, והקדוש ברוך הוא שרף 1,300 בתי כנסת, שבאחד מהם לא היה מניין כשר. זה לא מגלים לך בבתי ספר. שאותנו לימדו בבתי ספר שבליל הבדולח שרפו 1,300 בתי כנסת. שמעתם פעם שהם אמרו לך שאחד מהם לא היה בית כנסת כשר, כולם היו כנסיות? מי שמע את זה פעם? אני לא שמעתי את זה עד שלא דיברתי עם הרב בן פורת. לפני שנה הוא אמר לי את זה. הרב בן פורת אומר לי, לא היה אורתודוקסים בגרמניה. לא היה. עוד בפולין נשארו חסידים וזה. אבל כבר אוסטריה, גרמניה, מקומות כאלה, זהו, זה שוד ושבר. אחר כך גם הראו לי משמיים שגם בפולין כמעט כולם התבוללו. ראיתי סרט על ורשה, קיבלתי אלם, כולם בלי כיפות, בלוריות, מסתובבים בשכונה, הם מדברים שם על היהודים של וורסו. חוץ מהחסידים, כמעט כולם שם נהיו חילונים שם. ואז הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הסתירה הכי גדולה בהיסטוריה, שזה השואה, וחשבת שאחרי 70 שנה נלמדת לקח, והיום המצב יותר גרוע. ממה שהיה לפני השואה. היום יותר גרוע, פה בארצות הברית, כל 100 אנשים שהשם משפחה שלהם זה כהן, רק 15 מהם יהודים. 85 מהם גויים, על כל 100. זה הסטטיסטיקה. מה הפירוש? אייזי כהן מתחתן עם ג'ניפר לופז. יש כזו אישה? שמעתי את השם הזה. מתחתן איתה, מביא 4 ילדים. קוראים להם ג'ון כהן, דייוויד כהן, ג'וסף כהן, אייזק כהן, לא משנה, כן? עכשיו הם באים לבית כנסת, כהנים, הם עולים לדוכן. יושבים 20 איש בדוכן, אחד מהם לא יהודי. 4 מהגויה הזאת, 4 מהקריסטין הזאת, 3 מהסנדרה הזאת. כולם יברכך, שם וישמריך, כולם גויים.
ועוד השם יעזור לנו, חצי מהם הומואים גם. אתם ראיתם בבית כנסת של ההומואים איך הוא מחתן אותם, הרב הרפורמי הזה? שם להם תלית על שני גברים, ועושה להם ברכת כהנים. שני גברים מתחדנים, והוא יעני רבי. יברכך השם וישמרך. שם לו טבעת על היד. אבל יש כבר דברים יותר גרועים מזה. עושים בר מצווה לכלבים, שמים להם תפילין של $2,000 על הראש. שמים לכלבים ברק מצווה. הכלב עולה לתורה. פותחים את התורה, שמים את הכלב ליד התורה, עם תפילין על הראש. איך הוא קורא? How. איך הוא קורא, תגיד. אבל יש דבר יותר גרוע, רגע. איך אומרים? איך שכבר חשבתם שראינו הכל, תמיד יש עוד מכה שעוד לא חלמנו עליה. יש אלפי נשים פה באמריקה שהתחתנו עם הכלבים שלהם. אתה נכנס ביוטיוב, אישה, women that married their dogs, קבל הלם של החיים שלי. מישהו שלח לי את הוידאו הזה, לא ידעתי אם זה חלום או שזה מציאות. עומדת איזה מטומטמת עם סמלת קלה, ועומד איזה כלב שם, ושמים ליעני טבעת, והוא מחתן אותה עם כלב. Oh, it's the love of my life, I'm so happy today, my husband. Will you marry her? How? אולי הילד שלהם יהיה נשיא ארצות הברית הבא. הבנתם, אחר כך אנשים שואלים, למה הקדוש ברוך הוא ישמיד את כל העולם, כמו שכתוב בנביא זכריה. שני שליש ימותו ב-12 דקות, זה 5 מיליארד איש. שואלים, למה יש כזו נבואה? עכשיו שאתה רואה מה העולם נהיה, מה אתה שואל שאלות? כמה נורמלים נשארו בעולם? כמה? אתה מדבר עם אנשים, אתה לא מאמין למה שאתה שומע. תגיד לי, מי ברא את העולם? העצים. מה זאת אומרת העצים? העצים בעצמם נבראו. אבל העצים הם שולטים בעולם. למה? כי הם נותנים לנו חמצן. אז הם מחליטים מי ימות ומי יחיה. דברים שאני שומע, אני לא יודע אם לצחוק או לפקוט. לפעמים אני מדבר עם בן אדם, אני רואה שהוא כזה טיפש. אני כבר מבין שיקח לי שנתיים עד שהוא יבין משהו. אין, אני מתייאש. אין לי מי לדבר. איזה דברים הם מדברים, אתה לא מאמין, איזה רמה של טמטום הידרדרנו. כשאנחנו היינו ילדים, לא היינו כאלה מטומטמים, איפה זה היה כזה דבר? אמנם לא גידלו אותנו כמו שצריך, ולא למדנו בישיבות, אבל היה לנו common sense. אבל היום הכל נחרב, הכל הרוס. בגלל זה, לצערנו הרב, עוד מעט יהיה גוג ומגוג, ויהיה הרס וחורבן בכל העולם, לא רק במדינה הזאת או בזאת. כל הקורונה, כל הדברים האלה, זה אזהרה לפני הסוף. אבל אף אחד לא מבין. איך שנגמר, ישר פתחו את האצטדיון. איזה אושר, איזה טמבל בועט בחתיכת סמרטוט. כולם צורחים, דגלים, מורידים את החולצות כמו בבונים, קופצים על הגדר. טיפש, העולם נחרב, 6,300 איש מתו. המדינה הפסידה $200 מיליארד. כל פינה נהרסה. לא הבנת משהו? הבנתי שחוזרים לכדורגל. איזה עוד. יש איזה חילוני אחד, לפני איזה שנתיים, אומר לי, תגיד כבוד הרב, מתי כבר יבוא המשיח? אז אני אומר לו, רגע, לא הבנתי, למה אתה רוצה שיבוא המשיח? הוא אומר לי, מה זאת אומרת? שסוף סוף נתפטר מהערבים האלה, תראה כמה צרות הם עושים לנו. אמרתי לו, אם אני הייתי במקומך, הייתי כל יום קורא תהילים שלא יבוא המשיח. מה? לא הבין, מלבלתי אותו. הוא אומר, מה? אני אומר לו, כן, מה אתה רוצה שיבוא המשיח? ביום שבא המשיח, תוך שנייה הוא משמיד אותך. זה פסוקים מפורשים. הוא בא לציון גואל לשווה פשע ביעקב, בלבד. רק למי שחזר בתשובה. מי שעדיין מסתופף ערום בחוף תל אביב עם סיגריה בשבת, זה לא בשבילו בא המשיח. המשיח לא בא בשביל אלה שצורכים ומקללים באצטדיונים ומחללים שבת. לא בשבילם הוא בא. ברגע שיבוא המשיח,
כל השקר בעולם מתנפץ לרסיסים, זהו. נגמר, אין יותר בעלי תשובה, אין כלום, אין גרים יותר, האמת יוצאת לאור. עכשיו, יבוא בין, פתאום בן אדם יבין, בוא נה, אני מחלל שבת, אני אוכל טרפות, אני מקלל, אני מגדף, אני כל היום גונף בביזנס, אני מצביע מרץ, אני מצביע ליברמן, אני מצביע לבנט, אין לי בכלל סיכוי. הוא מהבושה הולך מתחבא באיזה מערה, מהבושה שהמשיח בטעות לא יקלוט אותו. תחשוב, עכשיו פתאום איציק ואבי, שהתחתנו אתמול, שומעים המשיח הגיע. הם יראו את הפרצוף שלהם? הם ימצאו איזה אבן במדבר, יעשו שם הבור ויסגרו את עצמם שם לנצח. אמרתי לו, מה אתה שמח שיבוא המשיח? בשביל מה המשיח בא? לתקן עולם במלכות שדי. דבר ראשון שהוא עושה, מנקה את כל הרשעים מן העולם. יהודים וגויים. אחרי זה יהיה תחיית המתים. מי קם? רק הצדיקים. ורבים ישני עפר יקיצו, כתוב, אומרת הגמרא, רבים אבל לא כולם. מי שהיה מלווה בריבית, הוא לא קם. מי שמחלל שבת, הוא לא קם. מי שנשוי לגויה, הוא לא קם. הביא ילדים גויים לעולם, בגד בקדוש ברוך הוא, מה הוא יקום? מי שמחר סמים לילדים והרג אלפי ילדים ב-20 שנה, הוא יקום בתחיית המתים? מה השטויות האלה? שני מתואבים שמסתובבים ערומים בתל אביב, עם כל הסטייה שלהם, הם יקומו בתחיית המתים? איפה אתה חי? אנשים איבדו שכל. פסוקים מפורשים בתורה, המשיח בא לתאר את העולם מכל הרשע. שמאלנים יקומו בתחיית המתים? ליברמן יקום בתחיית המתים? איפה אתה חי? שרית, כל אלה יקומו בתחיית המתים? זאת אומרת, רבותיי, רק מי שחזר בתשובה ישרוד, ורק מי שחזר בתשובה, אם הוא כבר נפטר, יקום בתחיית המתים. וכל מי שאומר לך משהו אחר הוא שקרן, מגלומן, מניפולטור, שיש לו כל מיני אינטרסים, אסור לשמוע לאנשים האלה, הם מסלפים את התורה. היחידים שיקומו, זה לא אני, זה חז"ל. חז"ל אומרים לך בגמרא, ורבים מישני עפר יקיצו, רבים, אבל לא כולם. או כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, מכירים את המשפט הזה? זה המשפט שהחילונים הכי הרבה אוהבים. ועוד הרב, למה אתה כזה קיצוני? אז מה אם אני לא שומר שבת? הרי לא כתוב, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר, ועמך כולם צדיקים, אתה רואה, אני צדיק. שנאמר, ועמך כולם צדיקים, לעולם יישאו... הרשו הארץ, נצר מטעי, מעשה ידי להתפאר. ומה ההמשך? את זה הם לא יודעים. למה הם לא יודעים? כי זה לא מופיע בתפילה. אם הם פותחים את המשנה, היה נהרס להם החיוך. ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, רשימה שלמה. ואחד מהרשימה, העושה עבירות ביד רמה בפרסיה. במילים אחרות, מסתובב ברחוב בשבת עם האוטו, או עם טלפון, או עם סיגריה, או בבית שלו טלוויזיה דלוקה, הוא עושה עבירות ביד רמה בפרסיה. ואחד כזה, אין לו חלק לעולם הבא. ומי שאפיקורס, מי שאומר, תורה שבעל פה זה הרבנים המציאו, אין לו חלק לעולם הבא. ומי שמחלל שבת, פסוק מפורש, ונחרטה הנפש ההיא, מות יומת, הרמב״ם אומר, מות בעולם הזה, יומת בעולם הבא, אז אין לו עולם הבא. אז 80% פה מהעם שלנו, לצערנו הרב, בבכי ובצער ובלב נשבר ונתקה, אין להם סיכוי לעולם הבא. איך אפשר לחייך? תגידו לי אתם. אנחנו בוכים על השואה, בוכים על הפוגרומים, בוכים על הקורונה, בוכים על הרבה דברים ועל הכל צריך לפקוט. אבל אף אחד מהאלה לא מתקרב לאסון האמיתי. שכרגע יש לך קרוב ל-12 מיליון מתוך 15 מיליון יהודים בעולם, שאם עכשיו המשיח בא, הם לא נשאר מהם זכר. והרבה מהם זה אחים שלנו, אחיות, שכנים, חברים, שותפים, בעל, אישה, ילדים, סבא, סבתא. כרגע, לפי חוקי התורה, ברגע שהמשיח בא, לא נשאר מהם זכר. איך אפשר לחייך? עכשיו אני אגיד לכם מה אומר רבי יונתן אייפשיץ. הוא חי לפני 200 שנה, הוא היה רב גדול מאוד, מהגדולים באירופה.
יש לו ספר מפורסם, זה נקרא יערות דבש, יערות הדבש. אז הוא שם כותב שהרי כתוב שבית המקדש השני נחרב בגלל שנאת חינם. בית המקדש הראשון נחרב על עבירות של גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, עשו דברים שאי אפשר להאמין. איך אפשר כזה דבר? יהודים הרגו יהודים, יהודים הלכו לאלילים, עשו כאלה דברים, הלכו, עשו גילוי עריות עם בחורות. עובדה שכן, זה גמרא מפורשת. וזה היה לפני כמה זמן? 2600 שנה. בית המקדש הראשון נחרב. אחרי 70 שנה נבנה בית המקדש השני. בית המקדש הראשון עמד 410 שנים. נחרב. עברו 70 שנה, היה מלך פרסי צדיק, קראו לו קורש. הרבה יהודים פרסים קוראים להם קורש, קורוש, קורש, למה? על שמו. מה הוא אמר? אמר לעזרא ולנחמיה, תלכו חזרה לארץ, תקימו את בית המקדש, אני אתן לכם כסף, הכל, אני אממן גם. ממש, טראמפ הוא לא היחיד שהיה טוב לעם ישראל, היו עוד כמה בהיסטוריה. הקורש הזה שלח אותם, הבאו שם, הביאו שם, עלו לחזרה לארץ, בנו מחדש את הארץ. קראו לתימנים מתימן, כי התימנים זה הגלות הכי עתיקה שיש. בתימן יש יהודים, עכשיו כבר לא נשארו שם יהודים, היהודים האחרונים יצאו משם לפני חודש. אבל היה שם 2600 שנה יהודים בתימן. ולא היה שם מעולם אחד שהיה מחלל שבת. לעולם לא היה יהודי מחלל שבת בתימן. כולם היו חרדים. עד שהגיעו לארץ, הפכו את כולם לחילונים ושם ירחם. אבל בתימן, מעולם לא קרה שמישהו חילל שבת או שאכל טרף. אמרו לי התימנים שסאטמר הביאו למונסי, לפני איזה 15 שנה הייתי במוסך, באו איזה 5 תימנים. אתם יודעים, תימנים אורגינליים. אז התחלתי לדבר איתם, הם מדברים עברית של התנ"ך, לא יודעים עברית של הארץ. יאמר נא לי כבודו, אתם יודעים, ככה מדברים. אז הם מדברים ככה, כמו שהם למדו בחדר בתימן. שאלתי אותם, תגידו, יש בתימן חילונים? הם לא הבינו בכלל מה זה. הם לא נאמר להם, חללי שבת. מה פתאום? אין כאלה דברים. אני אומר לו, מה, אין שם... אומר לי, מה, אף פעם לא היה כזה דבר. אומר, אני אומר לו, תגיד, אם אתם עכשיו נגיד שם, יש בין שני יהודים ריב וזה, לאן הם הולכים? אומר, חייבים לבוא למורי. אומר, אין שם בית משפט? אומר, אם אתה תלך לבית משפט של הגויים, הם זורקים אותך משם, אתה חייב ללכת למורי. הם לא מסכימים להתערב. המורי זה מנהיג הקהילה, וילדות בנות 3 מכסות כבר את הראש, רק בקושי את הפנים רואים. לא רק שהן מתחתנות, הם באו למונסי עם ג'לביות כאלה על כל הפנים. אני משתגע, אני רואה מכוסות בשחור, ילדות קטנות הולכות ברחוב, וחלק מהם עם כאלה כפיות מהגברים, ציצית בחוץ, משהו מדהים. אתם שומעים? אז אני התחלתי ככה לדבר איתם, ואז אני הבנתי, דרך אגב, אתם יודעים, התימנים האחרונים שהוציאו משם לפני חודש, התימנים שהוציאו מש... מה קרה? אתם שומעים? התימנים האחרונים עכשיו שיצאו מתימן, רצו לקחת אותם לארץ. והם לא הסכימו. הם לא הסכימו לבוא לארץ. למה? הם ידעו שתוך שנה הם יהפכו לחילונים. לאן הם ביקשו ללכת? לדובאי או לבחריין, או לערב הסעודית. הם לא רוצים לבוא לארץ. הם יודעים, בארץ כל הדודים שלנו, בני דודים, כל מי שהביאו אותו לארץ, הפכו אותו לגוי. לא רוצים לבוא לארץ. קלטו. בהתחלה שהם באו במרבד הקסמים באלפים, הם היו מאוד תמימים. הם לא חלמו שהקומוניסטים יגזרו להם את הפאות, יכריחו אותם לעבוד בשבת. הם לא חלמו כזה דבר, יגנבו להם ילדים. זה העדה שסבלה הכי הרבה. גנבו להם אלפי ילדים. איך אפשר להאמין כזה דבר? גנבו ילדים תימנים ומכרו אותם לאמריקאים לעשות בהם ניסויים. מאמינים כזה דבר? ומי היה אחראי על כל זה? פרס. פרס, שמעון פרס. אחר כך השאלה אחר? כן. יכול דיברת על תחיית הבתים ויחזורים, יחזור לגורם, איזה גוף? זו שאלה שהרבה אני שומע אותה, אבל לא... הבנתי את השאלה. איזה גוף אדם יחזור?
יש ספק באמת. בן אדם היה פה בכמה גלגולים. בן אדם היה פה בכמה גלגולים. עכשיו הוא צריך לקום בתחיית המתים. איזה גוף יקום? איזה גוף? יש כמה דעות בזה. דעה אחת, הגוף שהיה הכי צדיק מכל הגלגולים. איזה גוף? גם בגיל? איזה גוף התקדש הכי הרבה מכל הגלגולים? פה גמרת פה, פה שם. הגוף שהגיע למדרגה הכי גבוהה בזמן שלו, הבן אדם, הוא יזכה לקום. יש דעה אחרת שהגוף האחרון הוא קם. כל שאר הגלגולים אין להם כבר עניין, הם כבר נהרסו מן העולם. האחרון הוא האחרון שיקום. יש עוד דעה שכל הגופות יקומו. כי הרי מה זה נשמה? זה כמו נר. נר לאחד, נר למאה. אם אתה עכשיו מדליק נר מנר, הנר הראשון לא מפסיד כלום. לוקחים אש מאש. הנר הראשון ירד ממנו משהו? לא ירד כלום. הנשמה זה לא דבר פיזי. דבר פיזי, אתה לוקח עכשיו את זה, חותך אותו פה באמצע, נהיה לך שני חצאים. חותך אותו עוד פעם, נהיה לך ארבע רבעים. תחתוך, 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 בסוף יהיה לך פירור. נכון? כמה שאתה חותך יותר, נהיה יותר קטן. נשמה אין כזה דבר, היא יכולה להתפצל באלף גופות, ובכל הגופות היא אותו דבר בדיוק. זה לא מוריד כלום מהכוח שלה. לכן זה נשמע לי מאוד הגיוני שכל הגופות יקום. מי שהיה צדיק כמובן. באיזה גוף שהיה צדיק, אז הגוף הזה יכול לקום. שזה יקרה, יקרה דבר אחד שאתם לא חשבתם עליו. אם אנחנו נזכה להיות ביום הזה, שכתוב, ופתחתי את קברותיכם, והעליתי אתכם מקברותיכם, ושמתי לכם אור וגידים, והחזרתי לכם את הרוח, זה פסוקים מפורשים. תנסו רגע לדמיין שאנחנו, ברוך השם, זכינו להיגאל. אנחנו שומרים שבת, כי בלי שבת אין סיכוי. אנחנו לא גונבים, לא מדברים לשון הרע, לא נואפים, לא אוכלים טרפות, תורמים הרבה כסף להצלת נפשות, לישיבות, לדברים טובים. אני יודע מה, שם את הילדים שלך בישיבות טובות. זאת אומרת, אתה יהודי ירא שמיים, כשר. אף אחד לא מושלם. אין מושלמים, אבל באופן כללי, אתה עבד השם. אם זה בת, היא תמיד צנועה, והיא שומעת דברי תורה, ומתחזקת, ומתחתנת עם בחור ישיבה, כמו שהשם אוהב, ונזכה להיגאל. תאר לך עכשיו, אתה רואה את כל הקברים נפתחים, כל הבתי קברות בעולם, ויוצאים כל הצדיקים, וכל אלה, הרמב״ם, ורבי שמעון בר יוחאי, וכל אלה שקראת עליהם בגמרא, פתאום כולם יוצאים, ואתה עומד עכשיו בארץ, ואתה רואה אלפים של אנשים קמו לחיים, ואתה בא אל אחד מהם, שלום אדוני, מי כבודו? אני משה בן נחמן. הרמב״ן? וואו! יואו, הרמב״ן! משה, בוא תראה, זה הרמב״ן! מי אתה? אני הרמב״ם. ומי אתה? רש"י. ומי אתה? וואו! תאר לך עכשיו, תשתגע. אלה חובבי הסלפי, לא יישאר להם מקום בטלפון. כבוד הרב, רמב״ם, בוא, בוא. מה זה, מה, מה, מה? הם לא יבינו מה עולה. בוא, כבוד הרב, סלפי. לא בטוח שאלה עם הסלפי יגאלו בכלל. יש איזה אחד, הוא בא אל הרב, אומר לו, כבוד הרב, אני יודע שהגיע זמני לעזוב את העולם, אני יש לי בקשה אחת ממך. תדאג לי, ביום של הלוויה, לקבור אותי עם מעיל צמר ארוך ועם $5 בכיס. הרב לא הבין, מה זה השטות הזאת? אומר לו, מה, מה? בדרך כלל קוברים את המת עם תכריכים מפשטן, עוטפים אותו בלינן. מה עכשיו מעיל צמר ו$5 בכיס? מה תעשה עם זה בקבר? אומר לו, כבוד הרב, בקרוב יהיה תחיית המתים, נכון? אז כשאני אתעורר, אולי זה יהיה בחורף, עכשיו אני אצא פתאום, יהיה קר בצפון, רוחות, אז אני רוצה להיות מוכן עם מעיל. אז הרב אומר לו, הבנתי, אבל בשביל מה $5? הוא אומר, תשמע, אני מכיר את הבנים שלי, אפילו כוס קפה אני לא יכול להציל מהם. לפחות שיהיה לי $5 לקנות קפה ביום קר. אומר לו, הרב, אם יש לך כאלה ילדים, אין לך מה לדאוג, אתה בתחיית המתים לא תקום, אתה יכול לחלום. אם נשארת כאלה ילדים שכוס קפה לא מוכנים לתת לך, איך אומרים? תמשיך לחלום, הבנתם? אחד בא לרב שטיינמן,
אחד בלילה, רב שטיינמן בן 103 היה, 101, לא יודע, דופק לו בדלת, בום, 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 אחד בלילה. אשתו של הרב פתחה את זה, הרב יושב לומד, אחד בלילה, שקט, בבני ברק. אני חייב לדבר עם, עם הרב, אומרת לו, זה פיקוח נפש? אומר לה, כן. טוב, כנס, נכנס לרב אחד בלילה. ישב עם הרב איזה 5 דקות בחדר, ויצא משם מחייך. הוא בא עצבני ובלחץ, כולו רועד, יצא מחייך. אשתו שאלה אותו, מה קרה עם הבן אדם הזה? הוא אמר לה, הוא רוצה לרוץ להיות ראש עיריית בני ברק. אומרת, נו, אז מה פיקוח נפש בזה עכשיו באחד בלילה? הוא אומר, מחר הבחירות, והוא מחר חייב לחתום ולשלם כסף אם הוא באמת הולך או שהוא מוותר. והוא היה חייב לקבל ממני עכשיו פסק אם לרוץ או לא. אז היא אומר, נו, ומה אמרת לו? הוא אומר, אמרתי לו לא לרוץ, לא כדאי. היא אומרת, למה? הוא אומר, כי אמרתי לו שרק הבן שלו יצביע בשבילו. אפילו בן אדם אחד בבני ברק לא יצביע לו. שהוא סתם צורף את הזמן. אז אשתו אמרה, אז למה הוא יצא כזה מחייך? צריך להיות אבל וחפוי ראש. שהרב אומר לו, אחד לא יצביע לך חוץ מהבן שלך. אז הרב שטיינמן אמר, כנראה שהוא סבר שגם הבן שלו לא יצביע לו, ואני חידשתי לו שהבן שלו כן יצביע לו. אז הוא נרגע, אמר, טוב, לפחות הבן שלי נאמן. ככה היה. טוב, לסיכום רבותיי, שמעו טוב. להיות יהודי ירא שמיים, יש תנאי אחד חשוב מאוד. התנאי הזה צריך להיות שתמיד האמת תעמוד לנגד עיניך, והיא תהיה קודמת לכל שיקול ואינטרס אישי. תזכרו את המשפט הזה. רוב הדתיים בעולם מאבדים בסוף את הכל מסיבה אחת. זה לא שהם לא שומרים מצוות, הם באים לבית כנסת, הם שומרים שבת, הם לומדים גמרא, הם עושים דברים. אבל שמגיע התנגשות בין הרצון שלהם לבין הרצון של הקדוש ברוך הוא, מה גובר? הכרס שלי קודמת. אני, קודם כל אני. What's in it for me? מכירים את זה? לדוגמה, יש לך עכשיו דרשן, מוסר דרשות. אומרים לו, כבוד הרב, יש 40 חילונים וחילוניות בעיר כך וכך. אתה יכול מחר בערב לבוא לתת דרשה? אומר, אין בעיה, 2,000 שקלים בבקשה. בארץ הדרשנים חייבים כסף. אומרים לו, כבוד הרב, זה חילונים, הם לא ישלמו, אנחנו צריכים להתחנן אליהם שיסכימו לבוא. הם לא ישלמו 2,000 שקלים, אז אני לא בא. זה אדם שהקדוש ברוך הוא קודם לעצמו, או שהוא קודם לקדוש ברוך הוא. אדם שנותנים לו הזדמנות לבוא בחינם, לדבר עם 40 מחללי שבת, שאולי 3-5 מהם באותו לילה יתעוררו ויחזרו בתשובה, והוא ירוויח עליהם מיליארדים של מצוות. מיליארדים, הרי הם יעשו בלי סוף מצוות ויתחתנו ויביאו ילדים, הוא ירוויח בלי סוף, אבל למה הוא לא בא בשביל, 2,000 שקל? הוא לא מסכים לבוא. אם הוא בא ואומר, תשמע, אני אבוא ושיתנו מה שיתנו. יתנו, תודה רבה. לא יתנו, גם כן תודה רבה. לפחות את המצווה לא הפסדתי. זה אחד שהקדוש ברוך הוא קודם אצלו לעצמו. אבל ברגע אני אתן לכם דוגמה. אני היה איזה בחור אחד שעושה לי דיסקים. זה היה המפעל שלו עם המכונות. 90% מהדיסקים היו שלי, 10% של אחרים. למה? אחרים, הם לא היו מפיצים מאות אלפים דיסקים כמו שאני הייתי מפיץ. הם היו עושים, נגיד, שיעור על פרשת השבוע, מוצאים 50 דיסקים. נחלק לבית כנסת, לבני הקהילה. לא מפיצים בכמויות. אנחנו, כיוון שאנחנו עשינו מלא דיסקים של החזרה בתשובה, ברוך השם אנשים תרמו כסף, אז הפצנו בארץ מעל 2 מיליון דיסקים. ופה גם כן מאות אלפים. אז מה קרה? כל הפרנסה שלו היה מהדיסקים שלי. דולר, היה עולה לו בחצי דולר לייצר, הוא מוכר לי בדולר, הוא מתפרנס מזה, מחזיק את הרנט, מחזיק את הפועל, את כל המכונות, את האינק, הכל. יום אחד הוא החליט לעלות לארץ.
אז הוא צריך לעזוב את אמריקה, הוא עכשיו שם את הביזנס למחירה. בא לו מישהו חסיד מלידה, פאות, שטריימל, הוא והבן שלו באו, שני חסידים מברוקלין, הגיעו למונסי, נכנסים אליו לפגישה, בודקים את הניירות, רואים מה הביזנס עשה, הוצאות, הכנסות, כמה הוא מבקש על הביזנס? $100,000. הביזנס עושה כמה אלפי דולרים נקי אחרי הוצאות. זה לא ביזנס מי יודע מה, אבל בסדר, עושה פרנסה. אומר לו החסיד, אני מצטער, אתה מבקש יותר מדי. הביזנס לא שווה כל כך הרבה. אני בודק פה הכל. הוא רוצה את הביזנס לבן שלו. אז הוא אומר לו, תשמע, אל תתמקד רק בכסף. בוא תראה מה אנחנו עושים פה. בוא תראה, הוא מראה לו איזה 100 דיסקים שונים של עברית, אנגלית, DVD. אומר, בוא תראה כמה אימיילים מגיעים לפה, אנשים שחוזרים בתשובה כל יום וזה. תהיה שותף למפעל כזה שיחזיר אלפי אנשים בתשובה. אתה לא שמח? מה עונה לו החסיד? אומר לו, that's good for the lectures. זה טוב לדרשות. עכשיו, let's talk תכלס. זה גם חילוני לא יכול לקרוא לעצמו, עם כל השטריימל שלו. נותנים לו עכשיו הזדמנות להיות שותף להצלה של אלפי נשמות בשנה. והוא גם לא יפסיד מהכיס, זה לא שהוא מפסיד מהכיס. מה הוא אומר לו? אני בשביל עוד $1,000-$2,000 בחודש לכיס, יותר מעניין אותי מי שיחזרו 10,000 יהודים בתשובה. והרי התורה אומרת שמי שזכה להחזיר אחד בתשובה, היה שווה לו 70 שנה של איסורים לעבור פה בשביל להציל אחד. ככה הזוהר אומר. וזה השוטה, אומר לו, טוב, זה טוב לנאומים, אומר לו. אפיקורס גמור. העיקר קורא לעצמו חסיד. זה דוגמה לאדם שהאינטרס האישי שלו הוא כל מה שחשוב לו. וזה רואים אצל כל הפוליטיקאים. הנה, למשל, גדעון סער. הוא תמיד היה ימני. אף פעם הוא לא היה שמאלני. איך פתאום הוא מוכן לשבת עם מרץ ועם ערבים וכולם, העיקר בשביל לנקום בביבי? נפגע לו האגו. הוא מוכן שהממשלה תיפול בידיים של מרץ ויאיר לפיד והערבים, העיקר שביבי יתפטר. מה הולך פה? מה, לא אכפת לך שהמדינה תרד לטמיון, שישתלטו לנו על המדינה, שנפסיד אותה אחרי 70 שנה של מלחמות? לא אכפת לו. הבת שלו לא אכפת לו ללכת עם הערבים. זה כן דווקא היה אכפת לו, כי זו בושה גדולה בשבילו. אבל עכשיו הבת שלו עברה מהפח אל הפחד. עד עכשיו היה לה מחבל חבר, עכשיו יש לה חסיד מקולקל. זה יותר גרוע. הבנת? שנה ופירש קשה מכולם. עכשיו יש לה איזה חסיד מקולקל שמסתובב בברנג'ה של תל אביב עם כל ההומואים ומשחק אותה, אני open minded. אתה יודע, אני לפעמים אנשים אומרים לי, אתה יכול לעזור לי למצוא שידוך? הבחורות שולחות לי אימייל, I'm looking for שידוך. אני אומר, what are you looking for? אז הן אומרות לי, תמיד אותה שטות. I want someone open-minded. מה פירוש המשפט הזה, I want someone open-minded? בוא אני אפרש לך אותו, אם במקרה ולא הבנת. I want someone open-minded, שלא יתלבש לי שחור לבן, שלא יבוא לי עם כובע שחור וציציות בחוץ, שיביא לי אינטרנט לבית, שיקח אותי לקולנוע, שיסתובב איתי חצי מהשבוע במולים ויקנה לי דברים, או בכל מיני טיולים, בקנקון ובמקסיקו ושם ובלס וגאס, ויקח אותי לדובאי. הבנת מה זה open minded? שיביא הרבה כסף הביתה, שאני אקנה בגדים של דיזיינרים, שיקנה לי אייפון. זה מה שהיא מתכוונת, open minded. בכפר התקבל את זה. הבנתם מה זה open minded? זה הכוונה open. היא לא תגיד אני רוצה חצי חילוני, דתי-לוני. לא נעים. אז היא אומרת לי open minded. אותו דבר גברים. I want someone open minded. מה זה בדיוק? לא רוצה שהיא תלבש גרביונים. זה מה שמפריע לו, גרביונים, וואו. זה יותר מדי פנאטי. אני רוצה גם פאה ארוכה. לא רוצה מהפאות הקצרות. היה כיסוי ראש, בכלל אין על מה לדבר, הוא אלרגי. מה? זאת אומרת, חצי מהאנשים מסביבך היה נידתיים, מקולקלים לגמרי.
אני גם לא בטוח מי יקבל עונש יותר גדול, החילונים או הם. אני דעתי הם קבלו עונש הרבה יותר גדול מהחילונים, למה? כי החילונים לא יודעים כלום מהחיים שלהם, איפה הם גדלו? מה הם גדלו? מה הם למדו רמב״ם, למדו רשי, למדו גמרות? לא למדו כלום. מה שהם יודעים זה מהטלוויזיה ומהשטויות שלהם. אבל אלה באים מ-20 דורות של חרדים, אבא וסבא ואבא של סבא, 200 שנה הם דתיים. ועכשיו הם ככה נהיום קולקלים, מזויפים. הכל אצלהם זה רק תאוות העולם הזה. מספיק שאתה רואה את החתונות של חלק מהחרדים, בא לך להקיא. עכשיו היה איזו חתונה של איזה פוליטיקאי, אי אפשר להאמין כזה דבר, בבברלי הילס לא עושים כאלה חתונות. הגויים אפילו לא, השחקנים בהוליווד לא עושים. מבזבזים מאות אלפי דולרים על שטויות, על דברים, על בגדים, על מסיבות, על דברים שלא נתפסים בשכל. ממתי היה אצל חרדים כאלה דברים? הבעל שם טוב שהתחיל את החסידות היה עני מרוד, יכלו לתת לו כמה כסף שהוא רוצה והוא סירב לחיות חיי הנאה בעולם הזה, כלום. רוצה לחיות חיים הכי פשוטים שיש, כי זה חלק מהאמת של התורה, כמה שיותר להסתפק במועט. היום עושים לך רשימה של הרבנים המובילים בעולם, זה יש לו 80 מיליון דולר בבנק, זה מיליארד דולר, זה חצי מיליארד. מאיפה זה בא כל הדבר? איך ייתכן שבן אדם שיש לו ישיבה עם 100 אנשים עניים שמקבלים משכורת עלובה בחודש שלא מספיק להם לאוכל, ללחם ולגבינה, בסוף הרב שלהם נפטר ומפרסמים בעיתון שהיה לו 80 מיליון דולר מזומן בחשבון? איך זה ייתכן כזה דבר? איך הוא יכול לישון בלילה שהוא רואה את האברכים האלה רעבים ללחם, ילדים בוכים רעבים? את יודעים, אני ראיתי פעם דבר כזה, בא אליי איזה אחת, אומרת לי, אתה יכול לעזור לי? אני אומר לה, מה קרה? היא אומרת, אני צריכה לקנות משחה, יש לה זיהום, ענייני נשים, והמשחה עולה 60 דולר. אז אמרתי לה, למה בעלך, הוא לא, הוא לא יכול להגיד לראש ישיבה שהוא צריך עכשיו לקנות? היא אומרת לי, אני כבר שבוע צריכה את המשחה הזאת, והזיהום הולך ומחמיר, וזה כבר יכול לגרום לי להפלה, היא הייתה בהיריון, זה יכול לגרום לי להפלה. אני אומר לה, ואיפה בא לך עד עכשיו? למה הוא לא דיבר עם הראש ישיבה? אומרת לי, הוא דיבר. הוא אמר, לא, אין תקציב. והבן אדם הזה, אני אישית מכיר אותו, יושב על מיליוני דולרים בחשבון. הוא לא היה מוכן לתת לו 60 דולר למשחה בשביל האישה, לא אכפת לו שיפול לתינוק ימות, ובסוף הוא עוד חושב שהוא איזה צדיק. רשע מרושע. אז זה המציאות היום, רבותיי. שמגיע לכסף, אז אתה רואה באמת מי דתי ומי לא. הרבה פעמים זה אתה רואה בכסף, עד הכסף, או בענייני צניעות, פתאום אתה באמת רואה מי אמיתי, מי בלוף, או בענייני כבוד. הכבוד, הנה המרגלים. המרגלים, ראשי שבטים, לא אנשים מהרחוב, שמעו את הקדוש ברוך הוא מדבר בהר סיני. מה הם הולכים לדבר לשון הרע על ארץ ישראל? רק מסיבה אחת, למה? כיוון שהם יודעים שהם ייכנסו לארץ, יפטרו אותם מתפקידם ויחלקו את התפקידים מחדש. אז הם הולכים לאבד את התפקיד שלהם בממשלה. אז לא אכפת להם, לא אכפת להם שהקדוש ברוך הוא רוצה שניכנס לארץ ונקים את בית המקדש ושנזכה שם להקים מדינה כמו שהשם רוצה. לא אכפת להם שנישאר למות במדבר, העיקר שלא יפגעו להם במשכורת ובתפקיד. כל הפוליטיקאים היום אותו דבר. היחיד שעמד ודבק באמת זה סמוטריץ', היחיד שאני מכיר. אולי גם בן גביר, לא יודע, אבל שניהם הימנים היחידים. אבל סמוטריץ' היחיד שלא מכר את עצמו. לא הסכים ללכת עם בשום פנים ואופן. אבל כל האחרים ברגע וחצי הופכים לצד של האויב. למה? העיקר שאני אהיה בממשלה. מה רואים מפה? אין על מי לסמוך, אי אפשר לסמוך עליה. אני בכלל לא מבין למה אנשים מצביעים בכלל. איך אפשר להצביע על הליצנים האלה? אגן, אין אגן, אין אגן, אין אגן. מה מרוויחים מזה? זה מה שקורה, רבותיי, השבוע אתם תראו עם המרגלים. כמה סבלנו מהפוליטיקה הזאת. שהם באו ודיברו נגד הארץ וכו'. למה לא באתם למשה לשקט? ראינו כך וכך, מה כבוד הרב אומר? להגיד, לא להגיד, לפרסם? אולי זה לא טוב לפרסם. אתה תחליט, מה? אנחנו זה מה שראינו, הנה.
מראים לך מה ראינו. ראינו לוויות, ראינו ענקים, ראינו ככה, ראינו ככה. לא אומרים, אתה תחליט מה להגיד, מה לא. תשאל את השם, אם הוא מרשה שנגיד לו, לא, מה פתאום? באו, עשו את כולם בדיכאון, כולם התחילו לפקוט. הקדוש ברוך הוא רוצה שנבוא לארץ הקודש, והם מחבלים במשימה שלו בשביל הקרס שלהם, בשביל הכבוד שלהם. אני אספר לכם לסיום סיפור. אני, יש לי ידיד אחד, שהוא היום גם כן דרשן מפורסם מאוד. אני, ברוך השם, היה לי זכות גדולה להדריך אותו בהתחלה, כי הוא שאל אותי, הוא היה בן תורה, רב של תורה ומשיבה וכולל, הוא היה מגיע אלינו כמה פעמים בשנה מהארץ, הוא בא אליי כל פעם, תמיד שהוא בא, הוא בא אליי. אז הוא שאל אותי, אומר לי, תגיד, אני דבר אחד לא מבין. אני מסתובב בארץ, אני כל הזמן בארץ וזה, וכל הזמן איפה שאני הולך, אני שומע עליך, הוא זה מספר, הוא ככה, זה התחזק. אומר לי, אתה פה חי באמריקה, איך זה שאתה עושה כזו השפעה בארץ? אתה בכלל לא חי בארץ, אני חי בארץ, אני לא מצליח לעשות גם. מה הסוד? אמרתי לו, זה הכל הסושל מדיה. פייסבוק, יש לי 200 אלף איש, יוטיוב, עשרות אלפים. אנחנו מפציצים בכלים של החילונים. אנחנו מגיעים אליהם, כי אחרת הם לא יבואו אליך. מה זה פייסבוק, הוא שואל אותי. הסברתי לו, מה זה יוטיוב? הסברתי לו, אז מה צריך לעשות? אמרתי לו, כך בחור צעיר, בן 18-19, עם אמביציה שיש לו, הוא מבין קצת בטכנולוגיה, יפתח לך דף של פייסבוק, יפתח לך דף של יוטיוב, תקנה מצלמת וידאו, תתחיל לעשות דרשות, כל מיני אמונה, דברים טובים, תן לו לצלם אותך סרטונים של 10 דקות ולהתחיל להכניס. ואנשים יפרסמו את זה ותראה איך הדף שלך מתחיל לעלות. אומר, ככה זהו, וכמה זה יעלה? אני אומר לו, כלום. תמצא אחד מתנדב צדיק, שאכפת לו לזכות הרבים, מצלמה זה כמה מאות דולרים, ואתה בביזנס. לא עברה שנה, הוא נהיה מספר אחד, בארץ ובעולם, בדרשות. עכשיו הוא למד איתי בישיבה, היינו נערים, צעירים. למדנו בישיבה, והראש ישיבה שלנו, אז באותו זמן, היה מאוד מקנה ברב עובדיה יוסף. כל הזמן מדבר עליו לשון הרע, מבזה את הספרים שלו, והוא מאוד היה חסיד של הרב עובדיה, מאז שהוא ילד. היה כואב לו, אבל הוא היה שותק, מה הוא יכול לעשות? הוא תלמיד. יום אחד, הוא גם היה מלמד בישיבה. בגלל שהוא היה ילד, הוא היה דתי, אחר כך היה לו איזו תקופה קצת של ירידה, אחר כך הוא חזר בתשובה, אבל היה לו שנים שהוא למד בתור ילד בישיבות, אז הוא ידע ללמד. צ'יק צ'ק, הוא התחיל ללמד בישיבה, בחינם, הוא מקבל משכורת של אברך. יום אחד, הוא מחליט לעשות עלייה לארץ, ללכת לישיבה מהטובות ביותר. הוא בא לאותו אחד, אומר לו, אני החלטתי לעשות עלייה, ללכת לישיבה טובה, כך וכך, אחת הישיבות הכי טובות שיש. מה הוא עונה לו? מה פתאום? מי אמר לך שזה טוב? אתה לא יודע מה הולך שם, אתה לא זה, אתה צריך לפחות עוד שנה, שנתיים לחכות. אז הוא בא אליי, אומר לי, וואו, הוא אמר לי, הוא פסק לי לא ללכת לארץ. אמרתי לו, למה? התחיל להגיד לי ככה, זה אמרתי לו, אל תשמע לו, רמאי. תעלה ותיקח לארץ, מיד תלך לישיבה. אומר לי, למה? אני אומר לו, פשוט מאוד. הוא רוצה אותך פה, כי אתה חוסך לו $2,000 בחודש. אתה מלמד לו קבוצה פה, בחינם. אתן לך מזכורת עלובה של אברך, אתה לא עולה לו כסף, הוא לא אכפת לו. והוא שמע שאתה הולך לישיבה היא בכלל, מה אתה שומע לו? אתה צריך לגדול בתורה עוד יותר, נכון? שם זה יותר טוב מפה, תלך לשם. מזל, פעמיים נתתי לו שני עצות בחיים. העצה היא, שהוא הלך אז לישיבה ונהיה תלמיד חכם גדול, והעצה השנייה להיות מזכה ערבים. ובאמת הוא עשה את זה. הלך לשם ונהיה גדול ולמד וגדל וכו'. מה אתם רואים מפה? שההוא היה מוכן לעצור את הקידום שלו, שישאר לנצח בישיבה לבעלי תשובה, ככה עוד 20 שנה, ולא יגדל בשביל לחסוך לעצמו קצת כסף. בן אדם שבאים לשאול אותו שאלה, קודם כל הוא צריך לענות מה טוב לבן אדם, לא טוב מה טוב לי. עכשיו אתה רב של בית כנסת, אחד בא אומר לך, כבוד הרב, אני עולה לארץ והולך לישיבה הכי טובה שיש להתחזק. אתה צריך לשמוע, אבל אתה צריך אותו, הוא עוזר לך פה בבית כנסת. הוא מארגן, הוא מתקשר, הוא מביא אנשים, מביא כספים. איפה האמונה שלך בהשם? תגיד לו, יופי, אני שמח, תעלה, תיסע, תעלה, תגדל, תיכנס לישיבה. מצוין. מה, השם ידאג למישהו אחר, הרבה שלוחים למקום.
מנסה להגיד לו, לא, מה פתאום, צריכים אותך פה. זה הכוונה שאני אומר. האמת צריכה להיות לפני הכל. לפני הכל. זה אמת או שקר? אמר לך איזה חילוני משהו בפנים. אתה לא סובל אותו, זה שכן נודניק. שונא חרדים. אבל מה שהוא אמר, אמת או לא? אם זה אמת, תתייחס. תתקן. הוא אמר לך את האמת בפנים. אם אומר שקר, שיגיד שקר, אין מה לשים לב. אבל הרבה פעמים אתה שומע ביקורת אמיתית. לא, לא, מי הוא הרשע הזה שיגיד לי? אין כזה דבר. בתורה אין מקום לפוליטיקה. אמר לך גוי ביקורת, אתה צריך לחשוב, הוא צודק או לא? כלב נבח עליך? למה השם שלח את הכלב הזה לתקוף אותי, לנבוח? למה? מה המסר? זה לא סתם עליי הוא נבח ולא על ההוא. כל דבר בחיים צריך לעיין. גם הרבה שבאו לכאן הלילה. זה לא פשוט. זה זכות לבוא, למה? בדרך כלל רוב הדרשות, צוחקים, ציפורים, נחמד, קצת מדברים על אמונה, כולם הולכים הביתה שמחים וטובי לב. פתאום בא איזה אחד, מפציץ בך, בום, יאש אותך, מעורר אותך, אתה כולך מתרסק לרסיסים. אבל זה טוב מאוד. אדרבה, עכשיו קיבלת זעזוע, אולי מחר תתחיל סוף סוף לשמור שבת. אולי סוף סוף תתחיל להיות ירא שמיים. אולי תתפטר מהג'ינסים המטומטמים האלה כבר. הגיע הזמן אחרי 3 שנים שאתה דתי. אולי תפסיק כבר עם כל השרירים האלה וכל השטיות שלך, כל היום מבזבז את הזמן שלו להיות יווני. אולי משהו אצלך ישתנה. אולי תפסיק עם האחורות, אולי תפסיק עם הסמים, אולי תפסיק עם האישונים. אולי כבר תבוא קצת יותר לשיעורי תורה, אולי סוף סוף תתפלל במניין, משהו יצא מזה. אבל מה, השטן אתם חושבים שהוא נותן? הוא לא נותן. בכל מחיר הוא ימנע הכל. מי שלא מקבל על עצמו בזמן הדרשה קבלות, זהו, אני מפסיק עם זה, אני משתפר בזה, אני מתחיל עם זה, אני... אם עכשיו, היום, עכשיו, הלילה, אתה לא מקבל על עצמך דברים, מחר בבוקר לא תזכור שהיית פה בכלל. אתה מתעורר, התעוררת חזרה ב-10, שמת תפילין 1.5 דקה בחדר שינה, מגיע לעבודה ב-11, מחר אחרי צהריים לא תזכור שהייתה פה דרשה בחזק לוס אנג'לס בכלל. שלא לדבר על עוד שבוע. עוד שבוע ישאלו אותך מי דיבר, מה אתה מדבר? אני לא זוכר. מה, אתה לא היית בדרשה? וואו, כבר שעה שאתה... הוא כבר עבר הלאה. למה? אם אדם לא מקופף את הברזל שהוא חם, התקרר, נגמר הסיפור. בגלל זה אנחנו נסכם עכשיו. ברוך השם פה עושים עבודה טובה, ותראו איזה יופי, ועשו פה מקום, והרבה אנשים תרחו שזה יהיה. אבל אם לא יצא תוצאות, כל זה היה לטחון מים. ותוצאות, הכוונה, תביא עוד אנשים, ותביא את החברים, ותעודד, ותארגן, ותביא עוד דרשן טוב, ולהביא רק דרשנים שמדברים חזק ומזעזעים את הציבור. לא להביא דרשנים שאומרים לאנשים, אתם צדיקים, אין לכם מה לדאוג, זה הכל שקרים. הלוואי שנזכה להיות צדיקים, הלוואי. בודדים בעולם היום הם צדיקים, לפי מה שהתורה דורשת. בודדים. מי יכול להגיד שהוא פטור מלשון הרע? מי יכול להגיד שהוא שומר על העיניים? מי יכול להגיד שהוא נותן מעשרות כמו שבאמת צריך? מי יכול להגיד שההשקפה שלו היא נקייה מכפירה? מי יכול להגיד שיש לו אמונה אמיתית בקדוש ברוך הוא והוא לא דואג על העתיד? מי יכול להגיד שהוא בא בזמן לתפילות? מי יכול להגיד שהוא לומד תורה ומתקדם יום יום והוא לא מפספס דקה אחת מהחיים שלו? מי יכול להגיד את זה? מי יכול להגיד שהוא בא לתפארת? מי יכול להגיד שהוא אבא למופת? מי יכול להגיד שאין לו מחשבות של לכלוך וזימה וכפירה בראש? חסר צרות? אני יכול לתת לכם 1,000 דברים עכשיו, אחד-אחד. צ'ק, כן או לא? אתה ככה? לא. אתה ככה? לא. אתה ככה? לא. אתה תראה 1,000 אדומים. וואו, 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 אני חייתי עד היום בדמיונות. בן אדם שמעשן סמים, הוא יכול לקרוא לעצמו צדיק? בן אדם תלוי בחומרים, כדורים, אישונים, כבוד הרב, זה טבעי. מה טבעי? בן אדם מסתול, עכשיו נסע באוטו, פגע במישהו. הוא לא התכוון להרוג מישהו. מה דינו בתורה? עונש מוות. אפילו שהיה מסתול. שתה עכשיו הרבה יין או וויסקי, פורים, השתכר, נסע באוטו, דרס מישהו.
עונש מוות מהתורה, אבל הוא לא הורה. הוא היה שיקור, הוא לא עשה בכוונה. אין כזה דבר. בן אדם שמביא את עצמו למצב שהוא לא צלול, על ידי כל מיני שתייה או אכילה או אישונים או כדורים, מביא את עצמו למצב שהוא לא צלול והוא מסוגל לעשות משהו שיזיק למישהו, כל הפשעים שלו הם במזיד. ויש על זה עונש מוות. הוא לא יכול לטעון לחפותו, אני הייתי שיקור, לא ידע, אפילו הרג את אחיו, עונש מוות. אין יותר ביהדות לשנייה אחת לאבד את הצלילות שלך. שלא לדבר על זה שזה מרדים אותך, שלא לדבר על זה שזה מרגיע אותך מאוד, אבל אחרי שהסם עובר, אז אתה נהיה מפלצת. היה לי איזה בחור אחד כזה. כל שעה הוא חייב לעשן, כל שעה. הוא אומר לי, אני רוצה לנסוע איתך לקנדה. אני אומר, לא איך אני אקח אותך לקנדה, אתה כל שעה יוצא החוצה לעשן. מה עכשיו, אתה תבוא לי עם סמים, עוד ישימו אותי בבית סוהר בגללך. פחדתי לנסוע איתו. הוא אומר לי, אל תדע, כבוד הרב, יש פתרון לכל דבר. מה? אני אביא את זה בממתקים. אמרתי לו, מה? הוא אומר, יש היום ממתקים, בוא אני אראה לך. מראה לי כל מיני חבילות, ממתקים. הוא אומר לי, זה בדיוק אותו דבר. אמרתי לו, אתה בטוח שלא נסתבך. בקיצור, הוא לא יכול שעה בלי הסם המטומטם הזה. עכשיו תשמעו טוב. שהוא מעשן, זה מרגיע אותו, הוא נהיה נחמד וזה. איך שזה עובר, הוא נהיה מפלצת. הוא מקלל את אבא שלו. אבא שלו קנה לו אוטו, קנה לו בית, נותן לו כספים, הכל. הוא מקלל את אבא שלו. אמרתי לו, איך אתה מדבר? הוא אומר לי, זה לא אני. אני נהיה מטורף. איך שאני צריך את הסם עוד פעם? אני כל כך תלוי בזה, זה מרגיע אותי מאוד, ואז שזה מפסיק, אני נהיה מפלצת. איך אחד כזה יכול להתחתן? תגידו לי אתם. אני שואל, הוא אומר לי, תמצא לי שידוך. אני אומר, yeah, right. תמצא לי שידוך. אחד כזה יכול להתחתן, יכול לקום בבוקר, יכול לנהל ביזנס, יכול לחנך ילדים, יכול לשבת בשיעור גמרא, אחד כזה. כל יום שורף לעצמו טעים במוח. חצי מהדתיים טיפשים נכנסו לשטויות האלה. כל היום מעשנים, כל היום זה מה? זה בסטייל, כבוד הרב. זה ליגל. גם להיות הומו זה ליגל באמריקה, אז מה? זה עונש מוות בתורה, מה אכפת לנו ליגל? לא, כבוד הרב, זה מותר. מה אכפת לנו מהגויים? התורה אומרת שזה איסור חמור, רש"י אומר שמי שנכנס לזה, יאבד את כל כספו ויאבד את חייו. רש"י קורא לזה לשתות סמים. כנראה שבזמנם שתו את זה. רש"י מפורש, הוא מדבר על זה. אז מה רואים? תראו כמה ילדים נהרס להם החיים מהדבר הזה. היום הלכנו לדרשה פה, באנגלית, איך קראו למקום הזה? ליד לבריאה. כן, איך קוראים לשכונה שם? אנגוק פארק. מקום יוקרתי. רואים שם, זה כמו בברליץ, חשבתי אנחנו בברליץ. איך שאנחנו עומדים להיכנס לבית כנסת, הוא מראה לי אחד זרוק על הדרייבווי בצורה כזאת מוזרה, כל הידיים שלו חורים של מחטים, פחד מוות, קיבלתי חלחלה. דקה לפני הדרשה. והיה איתנו עוד אדם, הוא אומר, כבוד הרב, פה זה כבר עניין של יום-יום. מאות כאלה בכל מקום. פחד מוות. והיית חושב, מילא זה גויים, כל מיני הלכו בזבזו. אתם יודעים כמה ילדים כאלה דתיים יש? דתיים כאלה שנכנסו לדברים מן הגיל 15-16 ונהרס להם החיים, והרבה מהם מתו. הרבה מהם מתו. אחד אמר לי ש-130 ילדים מתו בשנה שעברה רק מסמים בניו יורק. ממשפחות מסורתיות, דתיות וכו'. בקיצור, רבותיי, יש כל כך הרבה לעבוד על עצמנו, כל כך לתקן ולשש, אבל אין שום דרך להתקדם בלי להיות מחובר לתורה. אין, אי אפשר להתקדם לעולם. מילימטר אי אפשר להתקדם בלי להיות משועבד יום-יום לשיעורי תורה. עשה תורתך קבע ומלאכתך ארעי. אתה חייב שהתורה תהיה הדבר הכי חשוב בחיים שלך. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא יראה שיש את התורה ויש את כל השאר. והתורה בשבילי זה כל החיים. וזה הכל. יש אנשים, הריל אסטייט זה החיים שלהם. רק על זה הם מדברים. יש אנשים, האוכל זה החיים שלהם. רק על זה הם מדברים. יש אנשים, הספורט זה החיים שלהם. רק על ספורט הם מדברים. יש אנשים, נשים זה החיים שלהם. רק על בחורות הם מדברים.
ויש אנשים שהתורה זה החיים שלהם. רק דברי תורה. לפעמים אני נוסע לארץ, יש לי כמה חברים שלמדנו בישיבה, הם נהיו אנשים גדולים, אחד אף בדין, הוא... יש לי חבר אחד, הוא היה המתמיד הכי גדול בתולדות הישיבה. איך שאני מגיע, אני יודע, אני 3 שעות לא יצא ממנו, הוא ייתן לי עכשיו חידושי תורה, 3 שעות, כמו מכונה, אין, אי אפשר ללכת. מרוב שהוא מלא בקדושה ובאש התורה, 3 שעות, סוגיות, כתוב ככה, וזה אומר ככה, ואני עומד שם, ואני, יש לי חלישות הדעת. אני אומר לעצמי, איפה אני ואיפה הוא? אני כמו קוף לידו. שנינו למדנו בישיבה, אבל ההבדל הוא שאני רצתי לפה דרשה, פה דרשה, שם, כל היום ציבור, בעיות, אנשים, פגישות, וזה יושב ולומד כל החיים שלו, 18 שעות ביום 25 שנה. נהיה אב בדין, נהיה שוחט, נהיה מועל, נהיה סופר. אין דבר בתורה שהוא לא בקיא בו. וזה בעל תשובה רבותיי. אחד שהיה מאמן, מאמן כושר. פרסונל טריינר הוא היה. עזב את העולם הבלוף, נכנס לתורה, כל אתה רואה את האור בפנים שלו. אור בפנים שלו. איזה אור! למה? מאור שבא, כתוב על התורה, מאור שבא, מחזירו למוטב. אפילו בן אדם הכי מושחת, תן לו להתחיל ללמוד תורה, תראה איך לאט לאט התורה מוציאה אותו מהרע ומכניסה אותו לטוב. אבל אני אומר לכם, מניסיון של 25 שנה, אי אפשר לעולם להתקדם ברוחניות בלי שאתה תהפוך את התורה לדבר העיקרי בחייך. אז א', אתה בא לבית כנסת בבוקר, אל תרוץ לעבודה. אל תפחד, הפרנסה זה מהשם, זה לא מהעבודה. שב שעה, שעתיים, תתחיל את היום בלימוד. תגיע לעבודה 10-11, לא קרה כלום. אבל תתחיל את היום, קודם כל תורה. עזוב אותי עכשיו לעבודה, נגיע לעבודה. תורה קודם כל. עכשיו שאתה בדרך לעבודה, לא לשים חדשות, ולא ספורט, ולא שירים, זה הכל בזבוז זמן ובזבוז של חיים. רק דיסקים. דיסקונקי, יש לי פה דיסקונקי, 2,000 שעות, דרשות. אתה מכניס את זה באוטו, כל השנה הוא מתנגן. עד שכבר גמרת 2,000 שעות, אתה כבר לא זוכר, אז אתה חוזר להתחלה. אז זה כל הזמן, יש לי אנשים כאלה, 10 שעות ביום. איזה חסיד אחד התקשר אליי, אומר לי, חסיד, מבור פארק, רב מזרוחי, כן? אני בגללך 3 ימים לא יוצא מהאוטו. לא הבנתי לרגע. אני אומר לו, מה? אומר לי, נתנו לי דיסק שלך, 30 שעות דרשות, אין לי בבית מערכת סטריאו, רק באוטו יש לי דיסק. אז התחלתי לשמוע 9:00 בבוקר, פתאום ראיתי, נהיה 6:00 בערב. לא עשיתי כלום, לא עבודה, לא כי שכחתי מהעולם. זה כבר 3 ימים, עכשיו סוף סוף גמרתי את הדיסק. יש לך עוד כאלה? אמרתי לו, אתה בא למונסי? הוא בכלל מבורופר. כן, תבוא אליי, אני אתן לך. בסוף מה מתברר? הבן אדם הזה הוא ראש המשמרת צניעות בניו יורק. הוא בא אליי, רב חשוב, התחלנו לדבר וזה, בא יושב אצלי בבית, אומר לי, תגיד, אתה נותן לי רשות לתרגם את הדרשות שלך ליידיש? אמרתי לו, אני ודאי שנותן לך, אבל לא כדאי לך. אמרתי, אומר לי, למה? אמרתי לו, אני מדבר שם על דברים שלא מתאימים לחסידים. הם לא מכירים את זה, בשביל מה להכניס להם רעיונות? מדבר על הצבא, על הכופרים, על מרץ, על השמאלנים, על המצעדי תועבה. רוב הילדים החסידים הם לא יודעים שיש את הדברים האלה בכלל. מה אתה צריך להסתבך או לסכלו אותך? אומר לי, טוב שיזהרת אותי. אבל מה? אתה רואה את הכוח של התורה. בן אדם תלמיד חכם, כל החיים שלו למד בישיבות, הגיע לתפקיד, אבל הוא שומע תורה, העולם לא קיים. ככה אנחנו צריכים להיות. כל הזמן תורה, תורה, תורה. אתה בתור לרופא, אתה יושב וקורא. יש חטוש, אתה מוציא אותו, מסמן, שולחן שבת, דברי תורה. באים לך אורחים, דברי תורה. כל מצב, תמיד אתה מוכן לדברי תורה. אתה הולך להתארח, תכין 20 דקות דבר תורה. אל תגיע לאכול ולשתות. תגיע בשביל לדבר דברי תורה. תהפוך את התורה לחיים שלך. ואז כל החיים שלך מקבלים ברכה. עשה תורתך קבע ומלאכתך ארעי. כל שאר הדברים, סקנדרי. התורה זה הכל.
תכבד את התורה, תכבד תלמידי חכמים, תתרום הרבה לתורה, לעמלי תורה, לדיסקים, להחזרה בתשובה, לספרים, תקנה לאנשים ספרים, הנה נשארו לנו פה כמה ספרים מהדרשה הקודמת, והיה מזוודה שלמה. תחלק מכספי מעשר, מה אתה עושה? קניתי לך מתנה, תראה איזה ספר מעניין, תקרא. אם תראו איזה מכתבים אני מקבל מהדרשות ומהספרים ומה-USB, איזה מכתבים, אתם לא תאמינו איזה אנשים התהפכו. שחקנים, זמרים, ספורטאים, פוליטיקאים. יש כמה פוליטיקאים, אני דיברתי איתם, השפעתי עליהם להכניס בכנסת חוקים. יש אחד מהם הכניס את חוק השבת. לא נתנו, נלחמו בו. אבל הוא בכלל לא חרדי. הוא עשה חוק שמי שיפתח בשבת, מי שסוגר בשבת יוכל לתבוע אותו על ההפסדים. הוא הגיש את זה בכנסת. אני שכנעתי אותו יום ולילה, תעביר את החוק. למה? כדי שכל החניות יסגרו בשבת. למה? אם אתה תפתח בשבת, אז הקיוסק ממול יגיד, אני סוגר, כי זה חוק מדינה, וזה פותח, בגללו אני מפסיד ביזנס. אני רוצה חצי מהרווחים שלו. פייר. אבל לא נותנים. שמאלנים לא נותנים. מאיימים, נעשה ככה, נעשה לך ככה. הם גם מדביקים לך תיקים. מדביקים לך תיקים. אם אתה רוצה כבר לעשות משהו טוב, מיד אתה מקבל איום. תשמע, אתה חשוד באיזה משהו. ככה הם עובדים, רבותיי. לכן אני אומר, תרחק מעולם השקר הזה. נתמקד בתורה, בתיקון המידות, ביראת שמיים, ובעזרת השם נזכה שבקרוב מאוד, שסוף סוף תבוא הגאולה, נזכה להיות שם כולנו. וכל אחד יביא איתו עוד אנשים. אני אמרתי לכם, רב יונתן אייפשיץ דיבר על שנאת חינם, והוא אמר, שנאת חינם זה שאתה יכול להחזיר יהודי בתשובה ולהוכיח אותו על העבירות שלו, ואתה לא עושה את זה. זה שנאת חינם. כי אתה חושב מה יגידו עליי. ויגידו לי, אתה קיצוני, ואתה פנאט, ואתה מדבר, ואתה מטיף, כפייה, למה אתה אומר, עזוב, אל תגיד לי, מי מינה אותך לרב עליי? אל תפחד מהם. תעשה למען השם, מה אכפת לך? תקבל ביזיונות, אז מה? יצעקו עליך, יגידו לך שאתה פנאט. אוף, איזה נודניק, מספיק כבר עם הדברי תורה כל היום. מה אכפת לך? אני לא מבין. אדרבה, כבוד גדול להתבזות עבור הקדוש ברוך הוא. דוד המלך רקד וקרקר מול ארון הברית. אשתו, בת של שאול, אמרה לו, מה, אתה לא מתבייש? אתה כמו איזה ככה טמבל, קופץ, רוקד. אז אמר לה, מה זה? זה למען השם, מה אתה מלך? מה אתה ככה מקפץ, רוקד ברחוב? אתה איש חשוב! הקדוש ברוך הוא נתן לה עונש, כל החיים לא היה לה ילדים, בגלל המשפט הזה. זה מה שכתוב. בגלל שדוד חיבד את התורה ועשה, ואומנם הוא קיבל קצת בושה מזה, שהוא רוקד ככה למען התורה וזה, ואשתו העירה לו כזו הערה, והעונש שלה היה, אתם יודעים מה זה, אישה בלי ילדים? חנה 19.5 שנה בכתה מהבוקר עד הלילה בתחנונים לקבל ילד, בסוף קיבלה את שמואל הנביא. אלי חשב שהיא כבר שיקורה, היא מראש שהיא כבר הייתה גמורה מהתפילות, היא אומר לה, מה, את שתית יין? לא, מה פתאום, אני לא נוגעת באלכוהול. אלא מה, היא בכתה לילד. בסוף את מי היא קיבלה? שמואל שקול כמשה ואהרון כתוב. מה רואים מפה? כמה בן אדם מוכן לעשות בשביל ילד? שרה, רבקה, רחל, כל העקרות. מה לא עשו כדי להיפקד? דבר מדהים. ופה אנחנו רואים, אני נותן לכם דוגמה, כזה דבר, היא קיבלה עונש כזה נורא על זה שהחלישה אותו בעבודת השם, במשפט אחד. לא חלילה שהיא נגד השם. היא לא הייתה שמאלנית. היא לא באה מיש עתיד או ממרץ. היא בת של שאול המלך. היא גדלה בבית של צדיקים. אבל היא חשבה שזה ככה לא נעים. והקדוש ברוך הוא הקפיד עליה מאוד. מה אנחנו צריכים ללמוד מזה? מי אני בכלל, הכבוד שלי, מה יגידו, מה לא יגידו? שיקללו אותך, אז מה אתה דואג? שכלב נובח עליך ברחוב, אתה נפגע? אתה לא נפגע, נכון? אם אתה הולך ליד איזה גדר של בית והכלב קופץ על הגדר, רוצה להרוג אותך. אתה נפגע? אתה לא נפגע, למה? זה כלב. שונא השם הם יותר גרועים מכלבים. יותר גרועים. כלב עוד מכיר בבורו. אלה... הם מורדים בבורא עולם, הם יותר גרועים מבעלי חיים. אז מה אתה נפגע מהם? עוד פעם, הכבוד שלי.
מה יצא לי מזה? מה יגידו עליי? יפסיקו את התרומות. לא יזמינו אותי. יגידו שאני ככה, ויגידו, מה אכפת לך? אתה עובד בשבילם, איך אמר הרב אמרמי, ובזה נסיים. אתם מכירים את הרב אמרמי, הוא היה פה ברוך השם הרבה פעמים. הוא פעם אחת אמר, כל מקום שאני הולך לדבר, המארגן תמיד אומר לי, כבוד הרב, פה אל תדבר על זה, או פה אל תדבר על זה, פה נגיד חלל שבת, אל תדבר על שבת. פה אל תדבר על זה, פה אל תדבר על נשים, פה אל תדבר על כספים, כל מקום והחולשה שלו. אז הוא אומר, איפה, מה שאומרים לי לא לדבר, רק על זה אני מדבר. כי מה, אני באתי לעבוד בשבילו, או שבאתי לעבוד בשביל בורא עולם? אם הוא אומר לי, אל תדבר כאן על חוסר צניעות, אל תדבר כאן על חילולי שבת, אל תדבר כאן על זה ועל זה ועל זה, סימן שפה זה מה שצריכים לדבר. כי מה? כי אם חצי מהאנשים חללי שבת, מה יועיל לי לדבר איתם עכשיו על כל מיני דברים אחרים? אז זה בן אדם שמבין, יגדפו אותי, יגדפו. הרי אותו מארגן, הוא לא יזמין אותו פעם שנייה. אמרתי לך לא לדבר על זה, רק על זה דיברת, גמרתי איתך. מכירים את האנשים, לא צריך לספר לכם, כן? אני לא עובד בשבילך, עם כל הכבוד, זכותך, כבודך במקומך המונח. אני באתי לקרב אנשים לתורה ולזעזע אותם שיחזרו בתשובה. לא באתי לרצות אותך, זה לא הופעת בידור פה. אז אמר לי עכשיו, תגיד לי את השירים שאתם רוצים בחתונה. זה חתונה, אומרים לו איזה שירים רוצים. תשיר את זה, אחרי זה את זה, אחרי זה את זה, בחופה. זה תוכנית כבקשתך. החיים זה לא תוכנית כבקשתך. יש אמת, יש בורא לעולם וצריכים לשמוע בקולו. Whether you like it, whether you don't. איזה, יש איזה שאלות לפני שמסיימים? כן. אפליקציה החדשה שלי, חזקה מאוד, כדאי להוריד אותה, כן. אמיר אליהו הוא אדיר, הוא מדבר חזק, הכל אמת, מוסר, בלי פוליטיקות, בלי שטויות, אז הוא מצוין, הזכרת אותו. יש עוד כמה דרשנים שמדברים אמת, אבל אני אגיד לך למה אני פוחד לדבר, למה? אני כבר דיברתי בעבר על כמה כאלה ואז הם התקלקלו. פתאום התקלקלו, אבל אני פוחד כי זה דברים שמוקלטים, ואחרי 10 שנים אנשים ממשיכים לשמוע את זה, ואז הם שומעים שאני ממליץ עליו, בסוף הוא ירד מהדרך. לכן אני מעדיף לא להגיד כלום. יש כמה שמדברים חזק לעת עתה. הרב מאיר אליהו הוא לא התקלקל כי הוא גאון, הוא גאון בתורה, הוא לא רק דרשן. אז הוא מיועד להיות אחד מגדולי הדור. אז עליו אני לא דואג, אבל האחרים אני לא יודע מה יעלה בגורלם עוד 5 שנים. העולם הזה זה הפכפך. כבר היו כאלה שדיברתי עליהם, פתאום התחילו לעשות תיקונים, לשדוד אנשים, להוציא מהם כספים, פחד. לא כדאי לדבר, למה אתה לא יכול לדעת. ראית, בנט אמר, אני ימני, תוך שבוע נהיה אשף. לכן צריך להיזהר היום, איך אומרים, אי אפשר לדעת מה יוליד יום. אבל באמת כל אחד יודע מי מדבר חזק, מי מדבר, מי שמדבר מה שבאמת כתוב בתורה וזה קצת חורה לאנשים, אין מה לפחד. זה סימן שזה טוב, הוא מדבר, הוא אומר, מזעזע אנשים כדי שיתעוררו, ואלה הדרשנים שצריך לשמוע בקולם. עוד שאלות? דיברתם קודם על נושא שכל מיני אנשים שמנהלים ישיבות וכל מיני שפתאום הוא נפטר, שמונים מיליון, פתאום הוא כל מיני. אני יודע שפה בקהילה יש הרבה אנשים שרוצים לחזק את הקהילה, לחזק גם בארץ, לחזק בכל מקום. איך אתה ממליץ לחזק מקומות, כל בן אדם שרוצה לתת את המעשה או משהו כזה, איך לבחור, כיצד לבחור, כדי שבאמת זה יגיע למקומות הנכונים? שאלה טובה, זיכוי הרבים זה דומה קצת לריליסטייט. יש אדמה שאתה תקנה אותה, תרוויח עליה מיליונים, ויש אדמה תפסיד בסוף. צריך לדעת איפה להשקיע. אז א', צריך להשקיע באנשים שאתה רואה במציאות שהם מעוררים המון אנשים לחזור בתשובה. רק בהם להשקיע. אנשים שזה כוסות רוח למת, חבל לבזבז עליהם סנט. כי הכסף נזרק לפח. האנשים שאתה רואה שיש להם כרגע
אולי פעם הם היו טובים, עכשיו כבר לא. אז פעם היית נותן, עכשיו שהם כבר לא פעילים, חבל על הכסף. מי שפעיל ועושה סרטונים וספרים ודיסקים וכל מה שצריך, מצוין. זה א'. דבר שני, כל מי שיש לו כספי מעשר, מאוד מומלץ, א', לקנות את ה-USB, לתת את זה לאנשים מתנה, או דיסקים, תורה אומן. יש לי כמה סרטים, אין מציאות שמנם יראה אותם וישאר אותו דבר. אין, זה בלתי אפשרי. תורה ומדע, חיים אחר המוות, תכלית החיים, העימות עם הכומר, דיסק מספר אחד שיש בו כל הדרשות שחילונים צריכים, מסילת ישרים, אורחות צדיקים, כל סדרת פרקי אבות, אלה דיסקים שמשנים חיים מקצה לקצה, והוכחו עשרות אלפי פעמים, הם עושים את העבודה. כדאי מאוד להזמין את הדיסקים האלה בכמויות, ולחלק אותם לאנשים. אמנם היום כבר לא לכולם יש דיסקים. גם כן נקודה. אז לוקחים את ה-USB. ב-USB יש הכל. נותנים את ה-USB האלה לאנשים, או את הספרים האלה. אתה רואה הספר הזה? פה הוא בעברית וגם באנגלית. זה אפילו הקיר יקרא אותו, יחזור בתשובה. אין מציאות שבינם יקרא אותו והוא יישאר איכשהו. זה בלתי אפשרי, בגלל שיש לך פה בלי סוף הוכחות. ודברים מדהימים שקרו במציאות לאורך השנים, ובן אדם קורא אותו, אני אומר לך, האנשים הכי רחוקים שקוראים אותו משתגעים. אפילו גויים. גויים. קוראים את זה ישר, אני מתחנן להתגייר, תעזור לי. אתה יודע, עכשיו בדרשה שלי באנגלית, היו איזה 4-5 גויים שם, שאמרו לי, אני מחכה לרגע הזאת שכבר אני אוכל להתגייר. אתה צריך לראות, אחד מהם אומר, אני רוצה לקנות תפילין, מזוזות. הוא רק קורא את הספר, כל החיים שלו מתהפכים. אז אם גוי ככה, ישראלי שיש לו עוד קצת מסורת, על אחת כמה וכמה, אז צריכים להשקיע בזה. כשקונים כמויות, אז גם המחיר הוא חצי מחיר, אתה יודע. ואז מחלקים אותם, ואתה תתפלא איזה תוצאות יהיה לזה. זה, בדברים האלה צריכים להשקיע. עוד דבר שאפשר לעשות, זה לשלוח הרבה סרטוני יוטיוב, או לתפוס סרטונים שהם טובים, לשלם כסף כדי להפיץ אותם פי 100. יוטיוב מחייבים כסף. אבל יש גם דרכים to target, למשל, you target תל אביב. כולם שם כמעט חילונים. אתה לוקח תורה ומדע, משלם איזה 3-4 אלף דולר, זה מגיע ל-100 אלף חילונים בתל אביב. מספיק ש-1,000 מהם יחזרו בתשובה, מתוך ה-100 אלף שראו את הסרט הזה, קנית את עולמך ב-3-4 אלף דולר. בקיצור, היום בכמה פרוטות אפשר להחזיר אלפים. אני הייתי בארץ לפני שנה. הגענו למקום אחד בארץ, הכננו את האוטו, בא אליי איזה בריון אחד, בא אליי ידיים, כל הגוף שרירים. בא אליי, אומר לי, כבוד הרב, נעים מאוד, אתה הצלת את חיי. עכשיו, בין האוטו לבית כנסת, 50 מטר הליכה. אנחנו הולכים לכיוון הבית כנסת, והוא מדבר אליי, אומר לי, אני... חיי ניצלו ממך לא רק בתורה, אתה לא יודע מה אני עמדתי לעשות. הוא מספר לי עכשיו. אומר, אני עמדתי להצטרף לכנופיית הפשע של הרוצח הכי מסוכן בארץ. כבר נפגשתי איתו ולחצנו יד וסיכמנו את התנאים ואת המשכורת והכל. והייתי אמור כבר להתחיל לעבוד בשבילו. זאת אומרת, אתה יודע מה זה, לחסל אנשים, לשבור עצמות, פרוטקשן, כל מיני דברים כאלה, סמים. אומר, אני בא לאוטו שלי, על הבגאז', לא מקדימה בחלון, כמו ששמים, על הבגאז' אני רואה דיסק. הרמתי, אני מסתכל על הדיסק, הוא היה רטוב. כנראה הוא נפל לרצפה, מישהו הרים, שם את זה על הבגאז'. אני רואה מסילת ישרים. מסילת ישרים. הכנסתי את זה בדיסק. באותו יום שלחצתי איתו יד, שמחר אני מתחיל לעבוד. אני מתחיל לשמוע את הדיס, ואתה פתאום שם מדבר על אנשים שהולכים, רוצחים, גונבים, חושבים שמזה יבוא להם פרנסה. זיזת לי את החיים. מהר הודעתי לו, תשמע, אני לא יכול, השתנו דברים. מזל, אם הוא כבר, אתה מתחיל, אתה לא יכול לצאת מהם. אם אתה כבר יודע את הסודות שלהם, אתה לא יכול לפרוש, גמרנו. מזל אומר לי, אם יום אחרי כבר הייתי רואה, שומע את זה, יכול להיות שכבר היה מאוחר. אמרתי לו, מה אתה עושה היום? הוא אומר, אני חזרתי לתשובה, אשתי, עכשיו יש לי ילדים קטנים, עברתי אותם לישיבות. מה אתה עושה? מאמן כושר. אמרתי לו, וזה עבודה קשרה? הוא אומר, כן, לא גונב, לא מרמה, מאמן אנשים, זה רצים במכון, ומתפרנס יפה. תאר לך, זה היה עמוד לרצוח אנשים.
לעשות ילדים יתומים, אלמנות. תראה מה זה עכשיו אותו אחד ששילם את הדולר הזה של הדיסק. הוא מגיע לשמיים. אומרים לו, בוא תראה בזכותך מניע. משתגע. אומר, מה ממני? כל זה? איך זה יכול להיות? אומר לו, כן, אתה זוכר את הנגלה הזאת של הדיסקים שמימנת? אחד מהם הגיע לבן אדם הזה שעמד להפוך למפלצת. ובמקום זה הוא בישיבה חצי יום ומאמן כושר והילדים שלו בתלמוד תורה. כל זה מדולר. תחשוב, מי לא ירצה להשקיע בכזה דבר? אני תמיד אומר אנשים, רק בזה תשקיע. בהצלת נשמות כמה שיותר ויותר. ולא להתקמצן, כי השטן נלחם חזק. ויש לבן אדם לפעמים מתחיל בגבוה, אחרי שלושה חודשים מוריד חצי. כי השטן לא מוותר. הוא רואה שאתה משיג כל כך הרבה תוצאות, הוא מתחיל להביא לך מישהו אחר, ואז אתה אומר, כבוד הרב, אני מחלק בינך לעוד מישהו. לא שהמישהו הזה לא טוב, אולי גם הוא טוב. אבל מי אמר שהוא מחזיר כל כך הרבה אנשים בתשובה? אז אתה מפסיד. לקחת יהלום ועברת אותו, הפכת אותו למטבע זהב. מטבע זהב זה מצוין, כשאין יהלום. אבל כשיש יהלום, מי הטיפש שיחליף יהלום במטבע זהב? או זהב בכסף, או כסף בברזל. הבנת? לכן, כמו בביזנס, לא להתפשר על הדבר הכי טוב, רק בזה להשקיע. מצוין. יש לי איזה בחור צדיק, גר צדק, בנה לי אפליקציה. היום הכרתי את השתי שותפים שלו לראשונה. כלל לא ידעתי שהיו עוד שניים מעורבים. הם באו, אמרו לי, אנחנו השתתפנו בבניית האפליקציה שלך. יש כבר אלפים עם האפליקציה. כל היום מחוברים לתורה. אלה השלושה צעירים האלה, שאחד מהם זה גר צדק, קנו את עולמם. עשו הכל, עבודה, התנדבות, הכל, ועכשיו עוד מעט יהיה לנו שידורים ישיר באפליקציה. לא נצטרך את יוטיוב ופייסבוק. דרך האפליקציה אתה תראה את הדרשה בכל מקום בעולם בשידור ישיר. אתה יודע איזה דבר זה? זה עשרות אלפי דולרים כזה דבר. אלה חכמים עבדו כמה שבועות, בנו את הכל, סידרו, תקנו, היה בגים, קנו את עולמם. עכשיו 30-40 שנה ימשיך לזרום להם מצוות לחשבון בלי סוף. הבנת? זה חכם. מנצל את השכל שלו ואת הכישרון או את הכסף שלו לתמוך. גם באפליקציה בן אדם נכנס על המקום תורם, קוויק פיי, ונמו, פייפל, קרדיט קארד, בום, תורם, או הוראת קבע יש, בום, תורם. אחרי זה כבר שוכח מזה. זה 100, זה 200, זה 300. זה מצטבר למיליוני מצוות בשנה, מה אתה חושב? כל בעל תשובה מייצר לך מיליוני מצוות. הוא לומד שעה כל יום, זה 60,000 מצוות. מניח תפילין, זה עוד שתי מצוות. תלית, עוד מצווה. ברכת המזון, עוד שלוש. זה כל מצטבר למיליונים. מיליונים מהכספי מעשר של מצוות אתה קונה כל שנה. אבל אנשים לא חושבים, לא מפעילים את הראש, ובגלל זה הם מפסידים את הזכות הזאת. יש עוד שאלות? ברור, כן? זה נקרא רבי יוסף מזרחי, זה ריבוע כחול עם מגן דוד בתוכו. יש את זה באנדרואיד ויש את זה באפול. תסתכל, זה בחינם, אתה נכנס, יש לי אפליקציה ישנה, Divine Information. היא הפסיקה לעבוד בווידאו. ואז השם שלח את הצדיקים האלה בדיוק בטיימינג המושלם, שלא ידענו מה לעשות, כי הבן אדם שבנה את האפליקציה היא נעלם. בעלה אותו האדמה, לא מוצאים איפה הוא. ביום שזה הפסיק לעבוד, אחרי שלושה ימים, אלה באו לתמונה. אתה מבין איך זה עובד? אז היום זה אפליקציה הרבה יותר טובה. יש לה גם מהירות פי שתיים, יש כל מיני פיצ'ר שם. אתה יכול לשתף ישירות מהאפליקציה לחברים. יש שם כמה דברים מאוד מעניינים. בקיצור, זה נקרא רבי יוסף מזרחי, זה כחול עם מגן דוד. אתה מוריד אותו בשנייה, זה גם נותן לך תזכורת שיש דרשות. יש לך שם את כל הלוז, איפה הם? רבי, זה רק רבי מזרחי, רבי יוסף. אתה בטוח? כן. רבי מזרחי, אוקיי. וזה מבעזרת השם, לא מרבי יוסף. כן, כן, ככה זה השם. רבי מזרחי, כחול עם מגן דוד. תזכרו, זה הסימן. זהו, ברוך השם גם אנשים שיראו את הווידאו, הם יכולים להוריד את זה בחינם, וכל הדרשות נכנסות שם. אתה לא צריך לחפש ביוטיובים וזה, לפי שמות. הכל שם. מכל הנושאים, גם כל שבוע הוא מכניס את הנושאים שקשורים לפרשה של השבוע. אתה לא צריך לחפש את כל הדרשות. נכנסים לך כמה דרשות כל שבוע על הנושא. מגיע חג, פסח, הוא מכניס לך 10 דרשות על פסח. מגיע שבועות, מכניס לך דרשות של שבועות.
כל מה שצריך לפי הנושא של אותו שבוע. יש עוד שאלות? ברוך השם. אני רוצה להודות לכם, תודה גם לטל, תודה לכבוד הרב פה בחזק, ותודה לכל מי שבא ונשאר. נשארו פה כמה ספרים, מי שמעוניין. בעזרת השם נתראה בקרוב, נבוא, נעשה קצת עוד כמה דרשות פה לחיזוק. עד אז, תודה רבה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.